אבל יום אחרי, כשהמציאות תקה לכולם בפרצוף, פתאום עובדי ההייטק יראו שהם לא יכולים להרשות לעצמם דירה, יותר עכשיו מאי פעם, החינוך גרוע יותר מאי פעם, המיסים גבוהים יותר מאי פעם, וההצעות מחו"ל מפתות יותר מאי פעם. והם יעזבו. בטח שהם יעזבו. או אחוז מספיק גבוה מהם יעזוב, כדי שההשפעה הכלכלית עלינו תהיה מאוד מאוד רעה. מה שאני רוצה להגיד, הקיצר שהמצב הולך להחמיר מבחינה כלכלית. להחמיר מאוד, מאוד. וזו הסיבה שאני מדבר על זה וכותב על זה כל הזמן. לא נראה שמישהו עושה עם זה משהו, ולא נראה שמישהו מדבר על זה בכלל. אנחנו עלולים להגיע למצב שבו לא תהיה כאן כלכלה מספיק משגשגת, שיכולה לממן צבא מאוד מאוד גדול. וללא צבא מאוד מאוד גדול, אין מדינת ישראל. ובמובן הזה אנחנו בסכנה קיומית כלכלית, שאם הכלכלה לא תשגשג, לא נוכל לממן את ההגנה. האורח שלי היום הוא גלעד אלפר. גלעד הוא אנליסט וכלכלן מהחשובים בארץ, והוא היה חבר בוועדה המייעצת של שר האוצר, והיה מקום שני במפלגת זהות. מה שלומך, גלעד? בסדר גמור. איך אתה בימים אלו? אני בסדר ככל שהמצב מאפשר, שזה נדמה לי התשובה המאוד סטנדרטית בימינו. נכון, כן. מה המצב הכלכלי של ישראל מאז פרוץ המלחמה? אני אתחיל לומר את הדברים המובנים מאליהם, שכמובן המלחמה הזו היא נזק כלכלי, נטו, טהור, ברור ומשמעותי. כן, יש הוצאות כבדות עכשיו על ביטחון, על התחמושת, מילואים, אנשים שלא מגיעים לעבודה שלהם, כולל אנשים בעבודות שהן מאוד חשובות לכלכלת ישראל, בעיקר בתחום ההייטק. אז המשמעות המיידית, המובנת מאליה, היא מאוד שלילית. אנחנו רואים את זה כמובן בנתוני הגירעון, שזה צרה כלכלית מפני עצמה, ונוכל לדבר על זה יותר בפרוטרוט בהמשך. אבל כל אלה הן משמעויות קצרות טווח שהן מאוד מובנות, והן במהותן די זמניות. בהנחה שהמלחמה הזאת תיגמר יחסית בחודשים הקרובים, והיא תיגמר יחסית בצורה סבירה, אז ההשפעות השליליות האלה הן די זמניות. הבעיה היותר משמעותית ויותר מסוכנת, או הרבה יותר מסוכנת, זה מהם המשמעויות לטווח ארוך, לא רק מהגירעון הגדול עכשיו, שנצטרך לממן אותו בשנים הקרובות, ולא רק העניין של תקציב הביטחון שהולך לגדול בצורה משמעותית ובצורה פרמננטית לעוד שנים, מה שישים לחץ גדול וקבוע על תקציב הביטחון יותר ממה שהיה לפני המלחמה. הבעיה האמיתית באמת זה תחושת הביטחון ומה המשמעות של זה לכלכלה, מכיוון שצריך לזכור שכלכלת ישראל במידה רבה מבוססת על מגזר ההייטק. המגזר ההייטק אומנם מעסיק רק משהו כמו 10%, או 12% או 15% מכוח עבודה בארץ, לא הולך למודד את זה, אבל המשמעות שלו, החשיבות שלו היא הרבה יותר גדולה, מכיוון שהוא אחראי לפחות מ-50% מהייצוא, וזה המגזר הכלכלי בהפרש הכי פריוני בארץ. כלומר, שבשעת עבודה במגזר ההייטק עושים הרבה יותר מאשר בכל תחום אחר בכלכלת ישראל. והבעיה היא שאלה שעובדים במגזר ההייטק, שזה כמה אלפי יזמים ועשרות אלפי עובדים ומדענים, ובסך הכל משהו כמו 200,000 או 250,000 עובדים, הם אנשים שיכולים לעזוב את הארץ. בניגוד להרבה מאנשים אחרים שחיים בארץ ועובדים כאן, בעיקר בכלכלה המקומית, ואצלם ההגירה או ירידה, איך שאתה לא רוצה לקרוא לזה, לחול היא בעייתית ומאתגרת, אצל עובדי ההייטק, האפשרות לעבוד בחול היא מאוד זמינה, מכיוון שהכישורים שלהם מבוקשים בחול. העבודה היא רמוט. העבודה היא רמוט בכל מקרה, אפשר לעשות אותה בחלק מהמקרים בכל מקום, אבל בטח אפשר לעשות אותה בחול, והנקודה היא שהחברות הטכנולוגיה בחול, אלה שמיוצגות בארץ ואלה שלא מיוצגות בארץ, כולם רואות מה המצב. ואני חייב לומר שאם אני הייתי חברת טכנולוגיה אמריקאית שמחזיקה מרכז פיתוח בארץ, הייתי מנסה לקחת את האנשי המפתח מהמרכז בארץ ולהעביר אותם למקום אחר. כן. לארצות הברית או למזרח אירופה או לכל מקום אחר שיש בו מרכזי פיתוח. כי לא הייתי רוצה שיגייסו את העובדים שלי למילואים, לא הייתי רוצה שהעבודה שלהם תופרה, ובטח גם לא הייתי רוצה שיחטפו אותם וירצחו אותם. כן.
מאחר שזה כוח עבודה עם כישורים כל כך ידועים, אין לי שום ספק שעכשיו חברות טכנולוגיה בינלאומיות, וגם Headhunters בינלאומיים פושטים על מגזר ההייטק בארץ, ומנסים להעביר כמה שיותר אנשים, ובטח את האנשים היותר חשובים. ואני רק רוצה להדגיש שכל הסקטור הזה אומנם מעסיק מעל 200,000 איש, אבל האנשים החשובים באמת זה כמה אלפים בודדים של יזמים, נניח 3,000 איש, ועוד כמה עשרות אלפים של מדענים ומדעני מחשב ואנשי טכנולוגיה חדשניים שהם אלה שאחראים על כל החדשנות בארץ, כשהשאר הם יותר בתפקידי תמיכה. למה זה, אתה יודע, אם אתה מגיע לשם אז תגיע, למה זה למעשה ההשפעה הכי גדולה של המלחמה או התקופה האחרונה על הכלכלה? ההשפעה היא על כל הכלכלה ועל כל עם ישראל באופן כללי, אובדן תחושת הביטחון, החששות מהעתיד. איראן הצליחה להנחית כאן, 7 טילים בליסטיים, שבמקרה לא, הם היו ללא ראש נפץ גרעיני. אבל מה יהיה אם עוד 5 שנים הם ינסו את זה? בינתיים ישפרו את המערכות שלהם, הטילים יהיו יותר מוצלחים אולי, ואולי גם יהיה להם ראש נפץ גרעיני. אז אתה לוקח את כל הדברים האלה ואתה מוסיף את זה גם לקטע הכלכלי שהוא מאוד מאוד מהותי. כי הכלכלה בארץ, כך או אחרת, בטח כמו שזה נראה כרגע, תהיה יותר ויותר בעייתית וגרועה בשנים הקרובות, כי כמו שאמרתי מקודם, לחץ המיסים הולך לגדול. אז יש לך כאן את מגזר ההייטק, שהם משתייכים לעשירון העליון במדינת ישראל, כביכול עשירים, עלק, אבל הם לא יכולים להרשות לעצמם דירה בתל אביב, כי הנדל"ן בארץ נראה כמו שהוא נראה, יוקר המחיה בארץ הוא בין הגבוהים בעולם, נדבר גם על זה, כי זה נקודת מפתח, ועכשיו אתה גם פוגע להם בתחושת הביטחון, מגייסים אותם ולוקחים להם יותר ויותר מיסים. וגם כך, אגב, העשירון העליון במדינת ישראל משלם משהו כמו 90 או 85% מכלל מס ההכנסה בארץ. ושני העשירונים העליונים משלמים משהו כמו 90% מכלל מס ההכנסה בארץ. כן. אז ברור שמדינת ישראל תנסה לסחוט את הלימון הזה יותר ויותר ככל שהמצב הכלכלי מחמיר. ואז אתה צריך לחשוב מה האנשים האלה יעשו, מכיוון שאתה יכול לטעון שהתגובה הרציונלית שלהם תהיה לעבור למקום אחר. וכמו שאמרתי, לא רק שהם יחשבו על זה, ככל שהמצב יחמיר, אלא גם הצד המושך ימשוך אותם יותר ויותר. כלומר, חברות הטכנולוגיה, ברור מה המוטיבציה שלהם לעשות את זה דווקא עכשיו. חד משמעית, אבל עצם זה שהעבודה מתאפשרת מחול, בגלל זה אני לא מבין למה זה סכנה לכלכלה שלנו. אם אפשר לנהל מעמק הסיליקון את חברות ישראליות. ישראלי שנניח עובד במרכז הפיתוח של מייקרוסופט בארץ, מקבל משכורת בארץ, המרכז פיתוח משלם לפעמים מיסים בארץ, תלוי בדיוק איך כללי המיסוי מיושמים על IP וכו'. אבל ברגע שאותו בן אדם עובר למרכז הפיתוח של מייקרוסופט בטקסס, באותו רגע הוא ישראלי אך ורק, במובן הזה שהוא פעם היה ישראלי. אבל אין יותר קשר, לא מיסים, לא פעילות כלכלית, לא IP, לא תעסוקה, לא התעסוקה שמסתובבת סביב התעסוקה של אנשי הייטק, בצורה של שירותי לוגיסטיקה, תחבורה, סעדה וכו'. הבנתי. ואולי צריך להגיד, הסיבה העיקרית לא רוצה להגיד סיבה עיקרית, אבל סיבה חשובה לזה שרמת החיים שלנו במדינת ישראל כיום היא סבירה בסטנדרטים מערביים, זה בגלל שהשקל הוא יחסית חזק. השקל הוא יחסית חזק, ולכן אנחנו יכולים לחשוב לעצמנו יבוא, כן? הרי לישראל, כל מה שיש כאן מיובא, כל מה שיש בחדר הזה מיובא, כל מה שיש בחוץ מיובא, חוץ אולי מהמלט קירות של הבתים, וגם זה אגב רמאות, כי זה נובע מרגולציה ישראלית. אם לא הייתה רגולציה, קרוב לדעת שגם את המלט היינו מייבאים. אבל anyway, מה שאני רוצה להגיד, שברגע שהייצוא יורד, בגלל שהמגזר ההייטק נחלש, השקל נחלש. אני לא מדבר כרגע על המשמעויות הביטחוניות, והמיסים, וכל הדברים האלה, והורדת הדירוג של החוב הלאומי של מדינת ישראל, שגם זה פוגע בשער החליפין, או בכוחו של השקל. אני מדבר ספציפית על ירידה בייצוא, ייצוא השירותים, וייצוא של מוצרים אחרים, כתוצאה מאובדן של כוח עבודה במגזר הטכנולוגיה בארץ, וזה סכנה עצומה, מכיוון שאם אני רוצה
אם נציג רגע תרחיש קיצון, רק בשביל להסביר את העניין, אם בגלל המצב הגיאופוליטי והביטחוני, מגזר ההייטק, רובו ככולו פשוט עוזב את הארץ. השקל מתמוטט ברמות כאלה שכולנו נהיה עניים. הסיבה העיקרית שהשקל כיום הוא חזק, זה שיש לנו ייצוא חזק. יש לך יותר כניסה של מטח לארץ. מטח בין אם זה דולרים, אירו, יני, מה שלא יהיה. יש לך יותר מטח בארץ. זה אומר שיש לך יותר היצע של מטבע חוץ. החברות טכנולוגיה או חברות בכלל, בגלל שיש את המטח הזה, הם יכולים יחסית בקלות ובזול להמיר אותו לשקלים ולקנות. כשאנחנו קונים באמזון מכשיר אלקטרוניקה, מה אנחנו בעצם עושים? אנחנו לוקחים את השקלים שלנו, הולכים לבנקים בארץ, ומחלפים את השקלים בדולרים, ושולחים את הדולרים לאמזון. אנחנו לא שולחים שקלים, כי לאף אחד אין עניין בשקלים שלנו. אנחנו שולחים מטבע זר, מטבע חוץ. וככל שיש יותר מטבע חוץ בארץ, ככה יותר קל להמיר את השקלים למטבע חוץ. יש הרבה מטבע חוץ, זה עניין של ביקוש והיצע. עכשיו תחשוב לרגע, אגב, זה הסיבה שאנחנו מייצאים, כן? הרי ייצוג של עצמו זה לא פעילות שבאמת תורמת למדינה. היית רוצה שכל מי שבונה מוצרים ושירותים ומייצא אותם, שישתמש במשאבים שלו, בשכל שלו, בזמן שלו, ושיבנה דברים לנו. אז מה הוא הולך ובונה דברים לזרים, לגויים? הוא בונה דברים לגויים ומוכר לגויים, כדי שהגויים יחזירו במטח, ואז את המטח הזה נוכל עם השקלים שלנו לקנות את המטח הזה יחסית בזול, ואז לקנות בגדים, מכוניות, נפט, חומרי גלם אחרים, אלקטרוניקה, את כל הדברים שאנחנו קונים. וברגע שאין לך את זה, ברגע שאין לך את הייצוא הזה, אז אין לך מטח בארץ. ופתאום, במקום 3.7 שקלים לדולר, אתה תהיה, עכשיו אני סתם זורק מספרים בשביל ההדגמה, כן, 8 שקלים לדולר. ופתאום יש לך כאן עליית מחירים מטורפת של הכל. וזה התמוטטות ברמת החיים. וזה יכול להיגרר ישירות מהחלטה של כמה אנשים לעזוב את הארץ. כן. זה אלפים. כן. השאלה היא כמה אנשים, כן? כן. אבל אני עוד פעם חוזר על זה, שמגזר ההייטק מבוסס על מספר מאוד מועט של אנשים. משהו כמו 3,000 יזמים, אני לא יודע אם זה 3,000 או 2,000 או 4,000, אבל זה אלפים בודדים של יזמים, וכמה עשרות אלפים בודדים של עובדים ממש חשובים במגזר. וככל שאנשים האלה יעזבו, ואני חושב שהם יעזבו, ואני שומע שעוזבים, אם כי אני לא יודע באיזה מספר, אני לא יודע כמה אנשים עוזבים, אבל ככל שהם עוזבים, וככל שהמצב יחמיר, אם הוא יחמיר, וככל שיעזבו יותר, אז אנחנו נכנסים לבוץ יותר ויותר עמוק. עכשיו, זה לא רק שזה קורה וזה עוצר, זה קורה וזה מתגלגל, זה כמו vicious cycle, כלומר, המצב הכלכלי מחמיר, המצב הביטחוני מחמיר, יש לך אנשי הייטק שעוזבים, ואז המצב הכלכלי עוד מחמיר, והכלכלה מתכווצת, או לפחות היא לא גדלה כמו שהייתה יכולה לגדול, ואז בשביל לממן את תוצאות הממשלה, אתה צריך להגדיל את שיעור המס, בשביל לאסוף את אותה כמות של מיסים, או כמות של מיסים שהולכת וגדלה ביחד עם התקציב הממשלתי, אבל מבסיס כאמור קטן יותר, כי הכלכלה מתכווצת, כי אנשים יורדים מהארץ, ואז כאמור אתה מעלה את שיעורי המס, וזה מחמיר את המצב של אלה שנשארו כאן עוד יותר, ומתמרץ אותם עוד יותר לעזוב את הארץ, ואז הם עוד יותר אנשים עוזבים את הארץ, ואז המצב מחמיר ומחמיר ומחמיר. וזה מעגל שלא רק שאני חושב שיש שאלה אם אנחנו הולכים להיכנס אליו או לא, כי בעיניי זה ברור שאנחנו נכנסים אליו, אלא מה שאני רוצה להגיד שיכול להיות שכבר נכנסנו אליו. ואני אומר את זה עכשיו אך ורק על סמך עדויות אנקדוטליות, על אנשים שעוזבים, ואנשים שרוצים לעזוב יותר מאי פעם. ואני ציוני, אני ציוני מאוד, אני חושב שאני יותר ציוני הייתי אומר 90 או 95% מהאנשים שמעורבים בפוליטיקה בארץ כך או אחרת, ואני עדיין, מתוך נקודת המבט הציונית, אומר שאני לא מאשים אנשים שעוזבים. איך אתה יכול לבוא למישהו שעובד בהייטק, מקבל משכורת X, וההוצאות שלו הם X פלוס Y,
ואז אומרים לו, בוא תעבור לחו"ל, לאיזה מקום יפה כמו פראג, השכר שלך נניח יישאר X לצורך ההדגמה, אבל עכשיו ההוצאות שלך הולכות להיות X מינוס Y, תוכל לממן לעצמך יופי של דירה בפראג היפהפייה, ואף אחד לא הולך לגייס אותך למילואים, ואתה לא הולך להילחם, ולא הולכים לחטוף אותך ולרצוח אותך. כן. זה הצעה לא רעה, זה הצעה די אטרקטיבית. עכשיו, אני רק אוסיף לזה, טוב, אפשר להוסיף לזה עוד הרבה מאוד. מלא, אני יכול לשאול ברשותך? כן, כן, אני אעצור. לא, זה מדהים, זה מרתק וזה מפחיד, והשאלה היא, כאילו, האם אפשר לעצור את זה, והאם צריך לעצור את זה, וכן, איך עושים את זה, אם כן? צריך לעצור את זה ככל שאתה ציוני. זו התשובה הקצרה, ככל שאכפת לך שמדינת ישראל תתקיים כמקום המקלט של העם היהודי, כן. ואני חושב שכיום זה ברור אולי יותר מאשר אי פעם שהצורך הזה נשאר מאוד חיוני, אז ברור שצריך לעצור את זה. אז בוא נכיל על השיחה את התשובה הזאת, נצא מנקודת הנחה כזאת, שאנחנו כן רוצים לשמר את הפרויקט הציוני. כן, בדיוק. כן. לא רק שאנחנו רוצים לשמר אותו, אוקיי, אז לפני שאני מגיע לתשובה איך עוצרים את זה, תן לי שנייה לדבר על הפרויקט הציוני, כי זה יעזור להמשך השיחה. בוודאי. מכיוון שגם לפני המלחמה היינו בצרות. מה זאת אומרת היינו בצרות? אפשר למדוד את הצרות בכל מיני צורות. אבל דרך, אני חושב, מאוד טובה לראות באמת מה המצב שלנו, זה לראות את נתוני העלייה. לראות כמה יהודים עולים לארץ. לפני המלחמה. לפני המלחמה שלנו, לפני המלחמה באוקראינה, אחרי המלחמה באוקראינה, לראות מה קורה. וכשמסתכלים על הנתונים שמפורסמים על ידי הלמ"ס ברמת דיוק גבוהה, מכיוון שהרי כל מי שעולה לארץ, אנחנו יודעים בדיוק שהוא עולה לארץ. הוא נרשם, הוא מקבל סל קליטה אולי, אנחנו יודעים בדיוק מי עולה לארץ, אנחנו לא יודעים בדיוק כמה יורדים, אנחנו יודעים בדיוק כמה עולים ומאיפה. וכשאתה מסתכל על הנתונים, העלייה היא ברובה הגדול מגיעה משלוש מדינות. רוסיה, ביילורוסיה ואוקראינה. לפני המלחמה באוקראינה, אחרי המלחמה באוקראינה, לא חשוב. רוסיה היא באמת המקור העיקרי של עלייה לארץ, אבל כאמור גם ביילורוסיה ואוקראינה. אפשר לשאול רק בנקודה קטנה, האם אתה יודע מאיזה מגזר גם מגיעים לארץ? האם זה אנשים שתורמים למגזר של ההייטק, כמו שאתה מציין? אני לא יודע. אני יודע שבשנות ה-90, וזה דבר ידוע במחקר הכלכלי, שהעלייה מרוסיה הייתה נהדרת ברמה, מבחינה זו שהגיעו אנשים ברמת השכלה גבוהה, והשכלה רלוונטית לעולם המודרני, כלומר לא, אני יודע מה, שפות עתיקות או סוציולוגיה, אלא מה שנקרא STEM, יעני מקצועות הטכנולוגיה למיניהן. אבל כיום אני לא יודע. אבל הנקודה היא כאמור מגיעה עלייה יפה משלושת המדינות האלה, אבל אם אתה מסתכל על מדינות מצליחות, ארצות הברית, קנדה, בריטניה, שוויץ, ואולי עוד איזה מדינה או שתיים ששכחתי, מדינות מצליחות יחסית, כן? העלייה משם היא אפסית. אפסית. כשאני אומר אפסית, אני מתכוון ממש אפסית יחסית לגודל הקהילה. נניח, לא יודע, 300 איש מבריטניה, משהו מגוחך כזה. וגם מצרפת, העלייה שהייתה היא מאוד מאוד הידלדלה, והיא כיום כבר קטנה. ועכשיו, מה זה אומר לך? זה אומר לך בדיוק איפה נמצאת מדינת ישראל. מדינת ישראל היא במצב יותר טוב מרוסיה, ביילורוסיה ואוקראינה, ובמצב פחות טוב מהמערב. וזו הבחנה מאוד לא מפתיעה, כי כשאתה מסתכל על הנתונים הכלכליים של מדינת ישראל, מבחינת התל"ג לנפש, וגם כשאתה מסתכל על מידת הקפיטליזם בארץ, או החופש הכלכלי, ותכף נדבר על זה יותר בפרוטרוט, אנחנו באמת במקום הזה. אנחנו יותר גרועים מרוב העולם המערבי, אבל אנחנו יותר טובים מרוסיה, ביילורוסיה ואוקראינה. אפשר להגיע עוד מעט להגדרה של מה זה פשיזם, ולמה אני קורא לכולם פשיסטים, אבל המגמה עצמה שתיארת היא, אני אשמח שנדבוק בה. כן, אז מה שאני רוצה להגיד, שברור גם לפני מה שקרה במלחמה, שמצבנו יחסית למערב הוא לא טוב. כן. ופה אני טיפה אכנס לפוליטיקה, כי אני טיפה על נתניהו, מכיוון שכשאני מסתכל איפה אנחנו היינו, יחסית לעולם המפותח, מבחינת התל"ג לנפש, ריאלי. כלומר, מתוקן לכוח קנייה, מה שקורה PPP, לא נומינלי אלא ריאלי. וכשאני מסתכל על איפה היינו בשנת 2009, שזה השנה הראשונה של כהונת נתניהו כראש ממשלה במאה ה-21, ואיפה אנחנו היום,
או נניח איפה היינו עד לפני שנה, אנחנו נניח בערך באותו מקום. מבחינת הפער שלנו מעולם המפותח. בהשוואה בלפני נתניהו לאחרי נתניהו, אותו דבר? כן, לא אחרי נתניהו, הוא עדיין ראש ממשלה, אבל בוא נניח לאורך תקופת הכהונה שלו כראש ממשלה במאה ה-21, מצבנו היחסי לעומת העולם המערבי, העולם המפותח, אם להיות יותר מדויק, לא השתפר. וואלה, חשבתי שתגיד שכן. עכשיו, המצב שלנו מבחינה אבסולוטית השתפר, כי העולם צמח, והעולם השתפר, והעולם כולו נהיה עשיר יותר. אז כמובן שגם אנחנו נהיינו עשירים יותר, כי אנחנו בסך הכל סירה קטנה באוקיינוס סוער. וכשיש גאות, אנחנו עולים עם הגאות הזו, מה גם שעוד פעם, אנחנו כלכלה קטנה ופתוחה, כן, שמאוד מבוססת על ייצוא יבוא. אפשר לטעון שביבי חיזק את היחסים עם ארצות הברית, ובכך עשה את התופעה שאתה מתאר שלה, להיות חלק מהקדמה. אפשר לטעון את זה, אבל זה מאוד לא נכון. זה לא נכון. לא. אין שום קשר. א', אני לא בטוח אם הוא שיפר את היחסים שלנו עם ארצות הברית, אבל בין אם הוא שיפר או לא שיפר, אין שום קשר בין היחסים שלנו עם ארצות הברית לבין ההצלחה של מגזר ההייטק. חוץ מאשר, אתה יכול להגיד שהיחסים עם ארצות הברית היו יכולים להיות כל כך גרועים, שהיו מטילים עלינו סנקציות כמו שמטילים על סין. אוקיי, אבל זה לא רלוונטי, כי זה לא קרה, עם ביבי או בלי ביבי. אז אני לא חושב שהוא תרם במאום על הנושא הזה. אבל אם נחזור לפרויקט הציוני... אוקיי, בסדר, אוקיי. אז אני רק, קודם כל, אני מנסה רק להדגים שאנחנו היינו בצרות יחסיות לעולם המפותח, נכון, גם כן. לפני המלחמה, ועכשיו הצרות האלה גדלו פי כמה. עכשיו, אבל שאלת, איך אפשר לעצור את הברוך הזה? בדיוק. אם אפשר, כבר החלטנו, כן, שאפשר, אנחנו אוהבים את מדינת ישראל. כן, החלטנו שכן. מדינת ישראל כחברה הישראלית, לא המדינה כמוסדות שלה, שזו הבחנה שחשוב לי לעשות. יש את מדינת ישראל, כן. שזה המוסדות, הכנסת, צה"ל, בתי המשפט, הממשלה, לא יודע, המוסדות של מדינת ישראל, שזה לא מה שאני מעוניין בו, זה לא מה שאני רוצה לחזק, מה שאני רוצה לחזק זה את עם ישראל, את החברה הישראלית, את כלכלת ישראל. כשהמדינה נועדה כמובן לשרת את החברה הישראלית, למרות שבמדינת ישראל הרבה פעמים נראה שהעם ישראלי נועד לשרת את הממשלה ואת הפוליטיקאים, אבל לא משנה. הנקודה שלי שבשביל לעצור את הברוך הזה, ולא רק לעצור אותו, אלא גם להפוך את מדינת ישראל לבונבוניירה, הדרך לזה ידועה, המסלול ברור, הצעדים שצריך לנקוט בהם הם מוגדרים, ידועים, מוכחים, ולא רק שהם ידועים ומוכחים, עכשיו אני קצת חוזר על עצמי, ברור שהם הולכים לעבוד, זה בעצם המילה מוכח, כן? ברור שזה הולך לעבוד. כלומר, לא רק שאני יודע שכל מי שמעורב בתחום הזה יודע בדיוק מה לעשות, גם יודעים שזה הולך להצליח בוודאות, כי זה הצליח בכל מקום, בכל מדינה, שאי פעם נקטה בצעדים האלה, אי פעם בהיסטוריה של 250 שנה האחרונות. יש את האלגוריתם. סליחה? יש את האלגוריתם. יש אלגוריתם ברור, יש ממש סוג, זה כמו לעשות עוגה. כן. אתה יודע בוודאות שאם אתה מכניס את הרכיבים האלה, בכמות שמפורטת כאן, בצורה מדויקת, ובהנחה שהרכיבים לא מקולקלים, תצא לך עוגה טובה. כן. וזה בדיוק ככה. אני לא רוצה להגיד שזה מתמטיקה, כי הכלכלה זה לא מתמטיקה. זה בסופו של דבר מתעסק באנשים ויש 1000 גורמים. אבל אין מדינה אחת בהיסטוריה של המין האנושי שלא בחרה בשיטה הקפיטליסטית לאורך זמן ולא שגשגה, ואין לעומת זאת מדינה אחת בהיסטוריה של המין האנושי שבחרה לא להיות קפיטליסטית לאורך זמן ושגשגה. קפיטליזם זה תנאי מספיק והכרחי לשגשוג כלכלי. כן. וגם לשגשוג אנושי. צריך לומר. אוקיי, לפני שניכנס לזה, כי כמובן שזה מרתק, ואני חושב שיש מרכיבים בתוך הקפיטליזם שצריך להבהיר מה עושה את האפקט שאתה מתאר, אבל מה הם הצעדים, אם אפשר בנוסחה, ברמת שכל אחד יכול להבין. מאוד פשוט. אני חוזר לעצמי, זה באמת מאוד פשוט. יבוא חופשי, דרגולציה דרמטית, כן? וקיצוץ מסיבי של תקציב הממשלה. אלה שלושת הדברים שאם נעשה אותם ולא נעשה שום דבר אחר, מדינת ישראל תהפוך לבונבוניירה. אוקיי, תראה לי את זה כשאנחנו בתוך מלחמה עם מאות אלפי דולרים, מיליארדי דולרים נשפכים. כרגע ברור שאין מה לעשות חוץ מאשר לנצח את המלחמה הזו, אבל... וגם אין כרגע מה לעשות במובן הזה שאין לאף אחד
איך לקרוא לזה, את המיינשר, את התשומת לב אולי לעשות את זה. אבל תיאורטית, אין שום דבר שמונע עכשיו, על רקע המלחמה הזו, לעשות דה-רגולציה דרמטית. תכף אני אסביר למה אני מתכוון. בטח, אני אשמח. אין שום דבר שמונע עכשיו, באמצע המלחמה, להכריז על ישראל כאזור סחר חופשי. אין שום דבר... אוקיי, לגבי קיצוץ התקציב זה אולי עכשיו יותר מסובך, כי יש צרכים תקציביים, גם שקשורים אולי לפעילות של רווחה וכו'. לא, וגם צבא עצמו, לא לזה התכוונת? לא. הבנתי. תראה, כן, צריך להבהיר. אני יכול להגיד במאמר מוסגר, שמה שקרה ב7 לאוקטובר לא נבע ממחסור בכסף. כן? זה לא קרה בגלל שהתקציב הביטחון היה קטן מדי. זה לא שהיה חסר כסף לשלם לתצפיתניות בעזה, זה לא שהיה חסר כסף לשים את האלקטרוניקה שהתצפיתניות משתמשות בהם, זה לא שראש אמ"ן לא קיבל משכורת מספיק גבוהה ולכן לא תפקד. לא, המערכת לא תפקדה כי היא לא תפקדה. כן. היא לא תפקדה בגלל שלא היה מספיק כסף, ולכן לא ברור לי למה היא אמורה לתפקד אם נשים יותר כסף. כלומר, אם מחסור בכסף לא היה הבעיה, למה יותר כסף זה הפתרון? אני לא מדבר על זה שעכשיו המלחמה מאוד יקרה, ברור, תחמושת זה תחמושת, וגם ברור. ההתקפה של איראן מוכיחה את, כן, אם היינו מוחקים. כן, נכון. זה ברמה, אני מתאר לעצמי, הצבאית. מה שאני רוצה להגיד, שלא ברור לי כרגע, למה להעלות בצורה פרמננטית את תקציב הביטחון בצורה דרמטית בשנים הקרובות, אמור לפתור בעיה שמלכתחילה, למיטב הבנתי, לא נוצרה מזה שלא היה מספיק כסף. כן. הייתה קונספציה, הייתה פשל נוראית של המודיעין, אבל זה לא הייתה פשל של המודיעין בגלל שלא שילמנו למשכורות מספיק גבוהות. פשוט מה שכן, אם למישהו מהמאזינים כרגע יש איזושהי התנגדות בהקשר הזה, זה כנראה בהקשר של אנחנו לא שוויץ פה, ופה יש מלחמות, וצריך לזה תשומת לב מרבית של תקציב. ככל שיש לך יותר מלחמות, אתה צריך יותר קפיטליזם. הקטע של צה"ל, או של המצב הביטחון, שלפעמים משתמשים בו כתירוץ למה אנחנו לא יכולים להיות שוויץ, זה לקחת את המציאות ופשוט לסובב אותה 180 מעלות. זה שקר. ככל שיש מצב ביטחוני יותר חמור, אנחנו צריכים להיות יותר שוויץ. הרי מה זה מצב ביטחוני חמור? זה מצב שדורש השקעות גדולות בביטחון. צבא גדול, מטוסים, צוללות, תחמושת, לגייס, whatever. כן. איך עושים את זה? עם כסף. איך משיגים את הכסף? מיסים. את מה ממסים? את כלכלת ישראל. אתה רוצה שכלכלת ישראל תהיה כמה שיותר גדולה, כמה שיותר עשירה, כמה שיותר משגשגת, כן. ושתוכל למסות אותה בכזאת צורה, שתוכל לממן צבא מספיק גדול, לטפל באתגרים הביטחוניים הגדולים שניצבים למדינת ישראל. הדרך היחידה לעשות את זה, זה קפיטליזם. אין שום דרך אחרת. השאלה אם יש עניין של רצוי ומצוי. זאת אומרת, פה יש מגבלות שאין בשוויץ. אין שום מגבלות על מדינת ישראל שיכולות למנוע ממנה להפוך למדינה הקפיטליסטית ביותר בעולם. אין שום דבר מבני שמונע מאיתנו לעשות דרגולציה ויבוא חופשי ותקציב מקוצץ וחינוך שמבוסס על שיטה של תחרות כמו שיטת השוברים וכו' וכו'. אין שום דבר שמונע מאיתנו להיות המדינה הכי קפיטליסטית בעולם, ואני אומר את זה אפילו בצורה יותר קיצונית. אנחנו בסכנה קיומית כלכלית, כמו שאמרתי בתחילת השיחה. הדרך היחידה, ועכשיו אני בעצם עונה לשאלה שלך בעוד צורה אחרת, הדרך היחידה לצאת מהברוך הזה, זה להפוך למדינה בין הקפיטליסטית ביותר בעולם. אין דרך אחרת שידועה למין האנושי להתגבר על הבעיות האלה. אין דרך אחרת שידועה למין האנושי להגיע לשגשוג כלכלי שאפשר למסות בצורה כזו שנוכל לממן צבא גדול. אין, לא גילינו. אולי יש, אולי אלוהים יודע ומכיר שיטה כזו. המין האנושי טרם מצא שיטה כן, כזו. כן, לא סין? סין? סין הייתה מדינה קומוניסטית מפגרת, אני הולך להשתמש בביטוי הזה בכל זאת. מדינה קומוניסטית מפגרת עד בערך מותו של מאו צטונג, או עד אחרי מותו של מאו צטונג. ואז הם פתחו את הכלכלה, יחסית לעומת מה שהם היו קודם, ומעט הפתיחות הכלכלית שהם עשו, הספיקה בשביל לחלץ שמשהו כמו איזה 500 מיליארד איש מהעוני, ולהכניס אותם למעגל של המעמד הבינוני, הסיני, whatever. עדיין היום, סין היא מדינה מאוד לא קפיטליסטית, ומאוד ענייה.
הסיני הממוצע הוא מאוד עני. זה שיש שם תושבים עירוניים, וזה שיש שם כלכלה הרבה יותר מפותחת ממה שהיה לפני 20 שנה, ושיש שם צבא גדול, כי אנחנו לא יודעים אם בטילים שלהם יש דלק או מים, אגב, כי יש שם שחיתויות לא נורמליות, זו מדינה שהאוכלוסייה שלה יחסית ענייה, ויש שם עדיין מאות מיליוני אנשים עמוקים בתוך עוני, או עוני כאילו אמיתי, לא עוני יחסי, לא עוני מה שנקרא אובייקטיבי, אובג'קטיב פרוביטי. לא היינו מתחלפים עם אזרח סיני. לא היינו מתחלפים עם אזרח סיני, אבל כן היינו מתחלפים עם אזרח שוויצרי. כן. אפרופו עוד פעם, הפיתוי שניצב בפני מגזר הטכנולוגיה. אז סין זה לא הוכחה לזה שקפיטליזם לא עובד, זו הוכחה לזה שאפילו כשאתה הופך למעט יותר קפיטליסטי, ההשפעה החיובית היא אדירה. לא, בטח כשאתה מתחיל מהרמה באמת בעייתית שסין התחילה בה. אבל תראה, כשאני מסתכל על המדינות הקפיטליסטיות ביותר בעולם, ופה אני חוזר לזה שלא הייתה מדינה קפיטליסטית לאורך זמן שלא שגשגה, אתה רואה את השמנה והסלטה של הפלנטה הזו. שוויץ, אירלנד, ארצות הברית, בריטניה, אוסטרליה, קנדה, בסדר, יש להם את הבעיות שלהם עכשיו בטח ברמה החברתית, כי הן מדינות שמתגלות לא כמדינות חירות, אבל לפחות ברמה הכלכלית, אלה המדינות היותר קפיטליסטית בעולם, והנה הפלא ופלא, אלה גם המדינות שכולם רוצים להגר אליהם. כלומר, אתה יכול לפעמים להתעלם מהסטטיסטיקה, ואתה יכול פשוט בשביל להבין איזה מדינה היא טובה יותר ואיזה מדינה היא טובה פחות, לראות את דפוסי ההגירה. אף אחד לא מהגר מארצות הברית למקסיקו, כולם הולכים מההפך. מעולם לא קרה שיראו באזרח ממערב גרמניה שניסה לברוח למזרח גרמניה. מעולם לא קרה שהדרום קוריאנים נאלצו לעצור דרום קוריאנים מלברוח צפונה. זה לא קורה. אנשים תמיד מהגרים או בורחים מהמדינות הפחות קפיטליסטיות ליותר קפיטליסטיות. אז אם המדינות הכי קפיטליסטיות ביותר בעולם כיום, הם נניח שוויץ, סינגפור, הונג קונג, המשימה הציונית מספר אחד שעומדת בפנינו, זה להיות בקבוצה הזו, באליטה הזו. כי אם אנחנו נהיה באליטה הזו מבחינת רמת הקפיטליזם, או החופש הכלכלי, כלכלת שוק, יוזמה חופשית, כלכלה תחרותית, איך שאתה לא רוצה לקרוא לזה, הדרך היחידה לצאת מהברוך זה להיות שם. אז יש לי הסתייגויות ושאלות ברמת הפילוסופיה של עצם הקיום של המדינה הזאת, נראה לי בעייתי בפני עצמו, ואז להכיל עליו כל מיני דברים, זה מקום ללכת אליו, ואולי נשאיר לו זמן, כי יותר מעניין אותי דווקא, שנלך כן לאיך עושים את זה, כי פרטת את שלושת המרכיבים, בוא נגלוש אחד ברשותך. אוקיי, אני אתחיל עם יבוא חופשי. אני אספר את סיפור הבננה, כי אתם נתתם לי בננה כשהגעתי, על פי בקשתי, כן? כן. והבננה הייתה לא באשמתכם, לא מי יודע מה טובה. עכשיו, למה היא הייתה לא מי יודע מה טובה? כי יש איסור על יבוא בננות לארץ, כן? יש איסור על מינים רבים של פירות וירקות, יבוא פירות וירקות לארץ, קלמנטינות, תפוזים, ענבים זה מאוד מוגבל, וכו' וכו', אבוקדו מאוד מוגבל, וזה סממן של הבעיה. הסממן של הבעיה הוא שעד היום, אחרי 75 שנות קיום, מדינת ישראל עדיין נשלטת על ידי קבוצה קטנה של מספר מועט של כמה קבוצות אינטרסים, שהוא אחד החזקות בהם זה הלובי החקלאי. כשהלובי החקלאי מצליח דרך ההשפעה הפוליטית שלו, ודרך שטיפת מוח תמידית של אוכלוסייה ישראלית, למנוע את פתיחת השוק ליבוא. ומה שהדבר הזה גורם, הוא גורם לזה שהמחירים בארץ של מזון הם גבוהים מאוד יחסית לעולם, המגוון הוא עלוב, האיכות הנמוכה, ויש מדי פעם חוסרים. והפעם האחרונה שבדקתי זה היה לפני שנה וחצי, אז אני מקווה שזה עדיין נכון, אבל במדינת ישראל ב-20 השנים האחרונות יש ירידה בצריכה של פירות וירקות, שזה מגמה הפוכה למה שרואים בעולם המערבי. ואפשר לטעון שיש כזו נסיגה באכילה של פירות וירקות, בגלל שהמחירים כל כך גבוהים, והמגוון הוא עלוב והאיכות היא נמוכה. הדרך היחידה כמובן להוכיח את זה, זה אולי לשנות ואז לראות מה קורה, אבל או לעשות איזשהו מחקר כלכלי שלא ידעו לי שעשו אותו, אבל כך או אחרת לא חשוב. העניין הוא שהמחירים הם גבוהים, והלובי החקלאי עדיין מצליח להחזיק את שלו, ואי אפשר לייבא. אז יבוא חופשי אומר למעשה, לפרק את הלובי שמחזיק. לפרק את הלובי הזה,
לא לפרק את הלובי. הלובי יכול להמשיך לפעול. את השיטה שמאפשרת ללובי הזה להיות, כן. לא. הלובי יכול להמשיך להיות. זכות ההתאגדות, כן? הלובי יכול להמשיך לפעול, ההסתדרות יכולה להמשיך לפעול, הכל יכול להמשיך לפעול. אבל פשוט לפתוח את השוק לתחרות. שיעשו מה שהם רוצים, שיעשו לובי, שינסו לשכנע את הפוליטיקאים, את הציבור, לעשות דברים כאלה ואחרים שלדעתם הם נכונים, זכותם. אבל לא זכותם, או לא צריכה להיות זכות לפוליטיקאים, למנוע מאזרחי ישראל, לקנות פירות וירקות ממי שהם רוצים. וכנ"ל לגבי כל מוצר. עכשיו, אני אתן עוד דוגמה, והדוגמה הנוספת הטובה זה מכון התקנים. שמכון התקנים, שאומנם לאחרונה קיצצו לו את הכנפיים בצורה מסוימת, הוא עדיין גוף דה פקטו, לובי מאוד מאוד יעיל של התעשיינים, ושל התעשיינים הגדולים בעיקר, ושל כל מיני אנשים עם רשיונות יבוא אקסקלוסיביים, לחסום תחרות. איך חוסמים תחרות? ממציאים כמובן סטנדרטים ישראלים. סטנדרטים יש לשמן זית, למזרונים, לאלקטרוניקה, למכשירי קשר, לצבע לשיער, למזון לבעלי חיים. כל דבר שאתה יכול לדמיין, יש כל מיני סטנדרטים מוזרים שהומצאו, שכל בן אדם עם חצי מוח מתפקד, שמסתכל על התקנות האלה, יגיד לך מיד שברור שזה דברים שנועדו למנוע תחרות. ואגב, מכון התקנים במשך שנים רבות נוהל על ידי תעשיינים. שזה כמובן שיא השחיתות. התעשיינים עצמם מנהלים את גוף הסטנדרטים שמחליט מי יכול להתחרות בהם. לא רק שזה שחיתות מוסרית ברורה, יש לזה גם השפעה כלכלית. כי זה פוגע בתחרות, זה מעלה מחירים, זה פוגע באיכות, וזה גם מייאש בעלי עסקים קטנים. כי בעל עסק קטן שרוצה לייבא איזשהו מוצר חדש, אני לא יודע מאיפה, ונתקל במחסומים של מכון התקנים, ובדרישות שמציבים בפניו, מתייאש, אולי סוגר את העסק, הופך להיות שכיר, החיים שלו לא קרו כמו שהוא רצה שהם יקרו, הוא מתמלא במרירות נגד המדינה ובצדק, ואולי גם עוזב אותה. וזה דבר שצריך לבטל מיד, אפשר לסגור את מכון התקנים, אפשר לקבוע, ועכשיו, אגב, מדברים על זה ומנסים לעשות את זה, כן? כי זה מה שאני אומר עכשיו, זה לא איזה סוד גדול. כן, נכון. כל מי שמעורה בנושא הזה, בנושאים האלה יודעים את זה, יודע את זה. מה שצריך לעשות, שכל מוצר שיש לו סטנדרט של האיחוד האירופאי, או של ארצות הברית, אם כי פה צריך לדבר קצת על עניין של הוולטאז', אבל לא משנה, של איזושהי מדינה מפותחת, אוטומטית מספיק טוב לנו. מה שמספיק טוב לשוויצרים, מספיק טוב ליהודים, אני מבטיח לך. כן. ואז אתה יכול להיפטר מזה. אני יכול לדבר על זה עוד ועוד, אבל זה כאילו סוג הדברים שאני מדבר עליהם. ברור. לחסל את הפרוטקציוניזם. יש אינטרסים מאחורי הכל, ויש אנשים שמשמרים את האינטרסים האלה. כן, אז כמו יש שילוב בין רגולציה לבין יבוא חופשי, או חוסר יבוא חופשי. אתה הרבה פעמים משתמש ברגולציה כצורה לחסום יבוא. דוגמה טובה זה אננס, יש איזושהי רגולציה שאסור לייבא, אננסים עם עלה, מכיוון שהם עלולים להכניס מזיקים, אז לכן דורשים שנייבא אננסים רק בלי עלה, וזה מייקר את כל הפעילות הזו, ולכן כמעט אף אחד לא מייצא אננסים לארץ, ולכן אנחנו תקועים עם האננס הישראלי, שהוא חמוץ קטן ועלוב, כי מדינת ישראל, למי שלא שם לב, היא לא מדינה טרופית. אז זו דוגמה טובה איך משתמשים ברגולציה שלדעתי מושחתת מוסרית, בשביל למנוע יבוא, כדי להגן על קבוצה קטנה מקומית של חקלאים או מה שלא יהיה. אז הייתי אומר לבטל את כל הרגולציות האלה, לעשות יבוא חופשי, ללא סובסידיות, ללא מיסים על יבוא, מה שנקרא מכס, והדבר הזה הולך למוטט את יוקר המחיה בארץ, אז לא רק שזה יוריד כאמור את יוקר המחיה, ולכן יעלה את רמת החיים של כולנו, זה גם עניין מוסרי. קפיטליזם צריך לזכור מעבר לכל הקטע של הסגסוג הכלכלי, והיעילות הכלכלית ומה שאתה לא רוצה, קפיטליזם בראש ובראשונה זו שיטה מוסרית. כן. שיטה שמאפשרת לאנשים לחיות איך שהם רוצים, לקנות את מה שהם רוצים, ממי שהם רוצים, להיכנס ליחסי מסחר עם אנשים שהם רוצים להיכנס אליהם, ולא עם האנשים והגופים והמדינות שהמדינה שלך אומרת לך, והפוליטיקאים נותנים לך הוראות איך לחיות, מה לעשות, ועם מי לעשות עסקים. אז קפיטליזם, צריך לזכור,
ואפשר לדבר על זה יותר בהמשך השיחה, כי זה לדעתי נושא מפתח, היא שיטה מוסרית מאוד. או לפחות השיטה הכי מוסרית שידועה לנו. ממש עניין אותי לשאול אם אתה ניגש לזה בכיוון כזה של בעצם היד הנעלמה, מה שנקרא, שעצם החוסר התערבות עצמו, הוא הערך העליון שקפיטליזם מאפשר. אני חושב פשוט שכן יש פה בקטע של למה יש את התקנים האלה, כי אני חושב שכל המאזינים יסכימו שהתקנים האלה מגוחכים ברובם, ושברור שיש פה הריכוזיות במשק היא לא טעות, היא ממש מנותבת. אני רוצה ישר לתת תשובה לשאלה שבטח רצה לאנשים בראש כשמדברים על חקלאות, זה מה עם העצמאות התזונתית שלנו, הביטחון התזונתי של מדינת ישראל, מדינה קטנה, מוקפת אויבים, האם לא צריך חקלאות מקומית שתעזור לנו בתקופות קשות, כמו התקופה הזו, אז התשובה היא בפירוש, לא רק ההגנות האלה והלובי החקלאי לא עוזר לנו מבחינת הביטחון התזונתי, הוא רק מפריע לנו, הוא פוגע בנו. למה? כי מדינת ישראל לא יכולה לקיים חקלאות מודרנית עצמאית. אין לנו את האדמה, אין לנו את האקלים, אין לנו את המים, ולכן, 90% מהחיטה שאנחנו צורכים מגיעה מיבוא, כן? ויש בארץ לולים ורפתות ובשר, נכון? אז אנשים מסתכלים על הלולים ועל הרפתות וחושבים שזה סממן של עצמאות תזונתית. וזה שקר, זה לא נכון. כי התרנגולות והפרות ומה שלא יהיה, כולם אוכלים מספור. והמספור מיובא. כי מדינת ישראל לא יכולה לגדל את המספור הזה. אנחנו, כאמור, אין לנו את האקלים, את הגודל וכו'. תיאורטית, אפשר אולי לגדל את כל הדברים האלה במדינת ישראל, אם נקדיש את כל הכלכלה לזה. אבל אז נהפוך לצפון קוריאה. כן. כן, מדינה ענייה מאוד מאוד. עכשיו, לא רק זה, הבעיה היא אגב, אין לנו גם נפט. כן, אין לנו נפט משלנו. אז אם באמת יש איזושהי מלחמה נוראית ומצור, ואנחנו לא יכולים לקנות שום דבר מאף אחד, בכל מקרה לא יהיה כאן חקלאות. וזה שיש לנו תמרים משלנו, או מלפפונים שלנו, לא הולך לעזור. עכשיו, הקטע של קפיטליזם, של יחסי מסחר, זה שככל שיש לך יותר יחסי מסחר, עם כמה שיותר מדינות, ככה הביטחון התזונתי שלך דווקא גובר. כי אתה מטפח יחסים עם הרבה מדינות, וכשאתה נמצא בצרה, אז יש יותר סיכוי שמישהו יסכים למכור לך, אם בגלל שהוא רוצה את הכסף שלך, ואם בגלל שבנית איתו יחסים יפים והוא רוצה לעזור לך. ואגב, בהקשר הזה אני רוצה להגיד משהו מאוד לא פופולרי על טורקיה, שבגלל מה שטורקיה, בגלל ארדואן וכו', אז יש אנשים שאומרים, מה, עכשיו נייבא עגבניות מטורקיה או כל דבר אחר, כשזה מה שהם, ככה הם מדברים אלינו, ומה שצריך להבין שכשאנחנו קונים עגבניות מטורקיה, זה לא ביבי קונה עגבניות מארדואן, זה עם ישראלי קונה עגבניות מהעם הטורקי, זה ירקנים ישראלים או סוחרים ישראלים, הולכים לסוחרים טורקיים וחקלאים טורקיים, מדברים איתם, חותמים על הסכמים, מחליפים כסף תמורת מוצרים, מטפחים יחסים, שיתופי פעולה, והדבר הזה הוא דבר נהדר. במובן מסוים, ככל שהרדואן יותר מניאק, ככה לנו יש יותר אינטרס דווקא לטפח את היחסים עם העם שלו. והרעיון של לנתק את היחסים עם טורקיה, ולנתק את היחסים בין הסוחרים שלנו לבין הסוחרים הטורקיים, כי הרדואן הוא מניאק, זה רעיון כזה מטופש. לגמרי. אגב, דבר דומה מדברים על יבוא ענבים מדרום אפריקה. מה פתאום אנחנו מייבאים ענבים מדרום אפריקה? אבל אנחנו לא מייבאים ענבים פוליטיקאים הדרום אפריקנים, מייבאים ענבים מהחקלאים הדרום אפריקנים. לי אין שום דבר נגדם, הם רוצים למכור לי ענבים טובים, איכותיים, במחיר יפה, אני אגיד לא, כי הפוליטיקאים שלהם מניאקים, מה הקשר? כל הקטע של יחסי מסחר, זה לטפח יחסים, זה לטפח שיתוף פעולה, זה לקרב אנשים, ומסחר עושה את זה. וזה עוד סיבה למה טוב כמה שיותר יבוא, כמה שיותר יצוא, כמה שיותר מסחר בינלאומי, בטח למדינה כמו מדינת ישראל, של הבעיות גם מבניות ברמה הזו של הגודל שלנו והאקלים שלנו, וגם ברמה הגיאופוליטית. על זה אני מניח שרוב המאזינים הסכימו, וגם אני מסכים עם זה כמובן. זה לא יקרה פה לדעתי. יש פה גם שחיתות, וגם לחצים, הציבור עצמו לא רואה את מה שאתה אומר עכשיו, והוא רואה מלחמה שצריך לשלם עליה ולא אכפת לו מכלום. את המלחמה הזאת צריך לשלם עליה ולא אכפת גם לי מכלום, ברור שצריך לשלם עליה.
אני מבטיח לך שיום אחרי, כשהציבור ייתקל ברמת המיסוי, בהמשך תחושת הביטחון הזוועתית, ביוקר המחיה, במחירים הגויים של המזון ושל כל דבר אחר, פתאום גם אותו זה יעניין. לא בטוח. תראה, אם לא בטוח, אז הלך עלינו, כי ככה לא נוכל. זה מה שירון זליכה בא לפה וצרח עליי, שאנחנו לא מבין איך אנחנו לא הופכים את המדינה הזאת, כי אנחנו פריירים כביכול. אז דווקא בתחום המסוים הזה של מזון ופירות וירקות, דווקא בתחום הזה יש סיכוי טוב לשפר דברים. איך אני יודע את זה? א', בגלל שיש כבר צעדים בתחום. ממשלת בנט-לפיד עשתה כמה צעדים בתחום, בעיקר בזכות אביר קארה אגב, אפילו הממשלה הנוכחית, שהיא ממשלה גרועה מאוד מאוד, מנסה לעשות משהו, וכנראה לא עושה באמת שום דבר, אבל לפחות מדברת על זה. זה מוכיח לך שאפילו אצל הפוליטיקאים שלנו, שהם פוליטיקאים באמת ברמה נמוכה, יש הכרה בזה שהמצב הזה הוא בלתי נסבל. אבל הנקודה היותר חשובה היא שכפוליטיקאי, יש כל מיני צעדים או רפורמות קפיטליסטיות שמאוד קשה לעשות. למשל, לדעתי זה קריטי, סופר חשוב, לקצץ בצורה משמעותית בתקציב המדינה, כשהמלחמה תיגמר. מבחינה פוליטית, סופר קשה. סופר קשה. זה מלחמת עולם חבל על הזמן. כן, אני מבין. אבל לעשות יבוא חופשי של פירות וירקות, זה אפשרי. אתה נאבק כאן בקבוצה מאוד מסוימת, ומה שהכי חשוב לך כפוליטיקאי, שהתמורה החיובית מהצעד המסובך הזה, היא גדולה והיא מיידית. כלומר, מיד אחרי שאתה פותח את השוק הישראלי ליבוא של פירות וירקות, מזון באופן כללי, חצי שנה אחרי זה אתה נכנס לסופרמרקט וזה עולם אחר. אבל אתה רואה את זה, אתה רואה את זה בעיניים. אתה רואה את זה בעיניים גם מבחינת המחירים, מבחינת הגיוון, מבחינת הצבעוניות. מכל מי שמגיע לחול, גם ללונדון, למרות שלונדון זה כיום קצת מסוכן לישראלים, אבל תיכנסו לסופרמרקט, אפילו סופרמרקט לא מי יודע מה אפסקייל, משהו של מרקס אנד ספנסר. הסופרמרקט של מרקס אנד ספנסר נראה כאילו הוא מגיע מ-122 יחסית למה שקורה בארץ, מבחינת הצבעוניות והאריזות והמגוון והמותגים הפרטיים. אנשים לא מבינים כמה אנחנו מפגרים בארץ במובן הזה, מבחינת מחיר, גיוון ועיצוב. וברגע שאתה פותח את השוק ליבוא, אתה מקבל מיד את התמורה החיובית המאוד גדולה הזו כפוליטיקאי. כן. עכשיו, אתה יכול לשאול איזה פוליטיקאי יכול לעשות דבר כזה, אני טוען שאני או פוליטיקאי כמוני יכול לעשות דבר כזה, ופוליטיקאים אחרים לא יכולים לעשות דבר כזה, ותכף אני אכנס לזה אם אתה רוצה. למה תכף? אני פשוט כאילו, אני שומע את מה שאתה אומר, אני מאמין לך, אני לא מאמין בשיטה שתאפשר לך לעשות את זה, כי אני לא חושב היו עושים משהו בכיוון הזה כבר, זה רק הולך ומחליף. לא, אז אוקיי. אנשים אומרים את העניין הזה הרבה שנים. אז תכף אני אנסה להסביר מבחינה פוליטית למה זה לא קורה, אבל לפני זה אני רוצה לקחת דוגמה למה זה לפעמים כן קורה, ואיזה יופי של השפעה יש לזה. והדוגמה הכי טובה זה תעשיית הטקסטיל. במדינת ישראל, עד לפני משהו כמו 25 שנה, לא היה יבוא של טקסטיל. אז טקסטיל זה בגדים, בגדים ונעליים, כן? כלומר, היה יבוא, אבל היו מכסים כאלה גבוהים, שרק העשירים הסתובבו קונים בגדים יפים, וכל שאר העם מסתובב עם קיטן, נעליים שלו עם גפר, אם מישהו זוכר את השמות האלה וכו'. אתה אפילו לא יודע על מה אני מדבר. אני לא, ממש לא. כן, אוקיי. אז היינו מדינה שעוד פעם, אם היית עשיר שטס לחול, היית קונה את הבגדים האלה בחול, אבל אם היית רובם, היית תקוע עם סחורה ישראלית, כי לא היה יבוא, כי המכס היה גבוה מדי. ואז לקראת סוף המאה ה-20, דווקא פוליטיקאים ממפלגת העבודה, בעיקר בייגה שוחט, או בעצם אך ורק בייגה שוחט, זיכרונו לברכה, פתחו את השוק ליבוא, וביטלו את המכס כמעט לחלוטין, ובין לילה, תעשיית הטקסטיל בארץ נהרסה. מכיוון שתעשיית הטקסטיל בארץ הייתה מבוססת אך ורק על הגנה, שכמובן הלובי של יצרני הטקסטיל הצליחו להשיג, הגנה שהמדינה מנעה בכוח, כן? מכס אלימות אפשר לקרוא לזה, מנעה באלימות מאיתנו לקנות בגדים בחול, ברגע שזה נגמר הדבר הזה, אפשר היה לקנות בגדים בחול, התעשייה נהרסה, כי הפלה ופלה, לתעשיית הטקסטילים במדינת ישראל, אין שום יתרון יחסי על מקומות כמו וייטנאם, סין,
אפילו טורקיה ועוד מדינות. אז האבטלה במקומות שבהם ייצרו את הטקסטיל, מקומות כמו דימונה וכאלה עלתה, ירדה מיד, תוך חודשים ספורים, וחזרה לרמות שלפני, אבל מחיר הבגדים והנעליים התמוטט, וכל עם ישראל התחיל להסתובב עם בגדים ונעליים, כמו בעולם המערבי. כן. בדיוק אותו הדבר הולך לקרות עם הפירות וירקות, עם תיקון קטן. והתיקון הקטן הוא שתעשיית החקלאות בארץ לא תיהרס, לא רק שלא תיהרס, יכול להיות שאפילו תשגשג. כי אומנם יהיו הרבה מוצרים שאין שום טעם לייצר בארץ או לגדל בארץ, והם לא יגדלו בארץ. לא יהיה בננות בארץ ולא יהיה אננס בארץ, זה אני כבר חותם לך. ברור, הבננות והאננסים שמגיעים ממדינות טרופיות, ברור הם יותר טובים ממה שיש פה. אבל ביצים, חלב ובשר בוודאי שיהיה בארץ, מכיוון שיש לכל המוצרים האלה יתרון הקרבה, כן, כי הם פה. יהיה לך בוודאי מוצרים שאנחנו מייצאים כיום. אם אנחנו מייצאים גזרים ותמרים, נמשיך לייצא גזרים ותמרים, כן. כי כנראה שיש לנו יתרון תחרותי בזה. אבל כמה השפעה יש לתחום החקלאי הזה בכלכלה, על כל הכלכלה? על המגזר, בוא נגיד על העשירונים התחתונים, ההשפעה היא לא פרופורציונלית, היא גבוהה, כן? כי בעשירונים התחתונים אתה מוציא חלק יחסית גבוה מההכנסה שלך על מזון. אז להם זה מאוד מאוד יעזור. עכשיו, אם אתה שואל מה זה הולך להשפיע באופן כללי על כלכלת ישראל, זה השאלה. לא, זה לא השפעה כזו קריטית, אבל אני מדבר על הנושא הזה כי זה דוגמה. אז זהו, אני רוצה להבין יותר את הרחב. אם זו דוגמה אחת, מה זה ברחב? ברחב זה, יש לך אין ספור מוצרים של, ופה אני נכנס לתחום גם של הרגולציה. בדיוק. כי בכל התחומים האלה הרגולציה מעורבת. שזה אולי עולה לכולם כחלון, שזה שונה, כי זה לא קשור ליבוא, אבל הוא היה צריך בן אדם אחד ששנייה ישנה חוק אחד בנוגע לסלולר, ותהיה מהפכה. כן. זה מה שאתה בעצם מציע כן, על עצמך. אז אם כחלון צריך להסתכל על זה, אם כחלון זה יותר הייתה שאלה של רגולציה, מאשר יבוא כמובן, כן? ואני צריך לומר כאן שר התקשורת לפני כחלון מש"ס, הוא גם כן עשה, סליחה, ברח לי השם שלו, אבל הוא גם כן עשה צעד מאוד מאוד יפה, שזה ניוד מספרים, שזה קדם לצעד של כחלון. לא חשוב, אני לא רוצה לבזבז כאן את הזמן עם פרטים כאלה. אבל זה נכון שזו דוגמה איך אתה כן יכול לשנות. הרי הבעיה הייתה שאין רישיונות באותה תקופה למפעילי סולר חדשים, כי המדינה נתנה רישיונות, אז המדינה החליטה לא לתת יותר רישיונות, אז נוצר בעצם סוג של דואופול או של קבוצת שליטה, שהייתה יכולה לדפוק את כולנו, בנוסף לזה המדינה בגלל כל מיני תקנות ורגולציה מנעה בנייה של תחנות של אנטנות, אז גם אם אתה מאפשר למפעיל חדש להיכנס לארץ, הוא לא יכול לפרוס רשת. אז כחלון במידה מסוימת פשוט תיקן את הרגולציה עם דה-רגולציה. אבל אני לא רוצה להיכנס לזה יותר מדי בפרוטרוט, כי יש גם ויכוחים כמה כחלון באמת תרם כאן וכמה הוא לא תרם כאן, אבל לא חשוב. לא חשוב, לא זה העניין. כן, זה לא העניין. הוא מצביע על עצם זה שבן אדם אחד יכול לקום ולעשות באיזשהו שלב. אז עכשיו מבחינה פוליטית. כן. למה עם כל הקטע של יבוא חופשי, אני רוצה שנייה את הקטע של הרגולציה וחוזר לשאלה ששאלת קודם, רגע, אם זה כל כך ברור שצריך לעשות את זה, וכל כך ברור איך לעשות את זה, וגם התמורה היא יחסית מיידית ויפה, אז למה לא עושים את זה? והתשובה היא שיש לפוליטיקאים תמריצים שהם שונים ממה שהעם חושב. העם חושב, האזרחים, כל מי שמסתכל עלינו עכשיו, אני מתאר לעצמי, חושב שהפוליטיקאים באים לכאן לעשות לנו טוב. לא נראה לי. שתפקידם לגרום לכלכלה לשגשג, שתפקידם לשמור על הרכוש שלנו ולאפשר לנו לפעול מבחינה כלכלית, וכל זה שטויות, כן? מטרתם של הפוליטיקאים זה להיבחר. כן. וכשאתה נמצא במרכז, כשאתה שר מטעם הליכוד, המטרה היחידה שלך, זה שבמרכז הליכוד יצביעו בעדך במקום מספיק גבוה, בפריימריז הבאים, כדי שתוכל לקבל תפקיד בכיר בממשלה הבאה. זה כל מה שמעניין אותך. משמעת קואליציונית. לא, זה לא משמעת קואליציונית. משמעת קואליציונית אין בה בעיה בפני עצמה, כי כשאתה נניח כשאתה חותם על הסכם, אני מדבר עכשיו לא כשר מטעם הליכוד, אבל כשר ממפלגה אחרת. כשאתה חותם על הסכמים קואליציוניים, כשאתה מרכיב את הקואליציה, זה הזמן להחליט מה אתה רוצה.
זה הזמן לתבוע דברים ממי שנותן לך דברים, שזה ראש הממשלה. במשא ומתן קואליציוני, מי שנותן זה מפלגת השלטון, ומי שמקבל זה כל המפלגות האחרות, כן? אז אתה צריך להגיע בתור מפלגה, למשא ומתן הקואליציוני, ולהגיד, חבר'ה, אם אתם רוצים אותי בקואליציה שלכם, אני דורש ייבוא חופשי של מזון. והם חייבים לתת לך, בהנחה שהם רוצים קואליציה. הבעיה שאף אחד לא מבקש את זה, כי זה לא מעניין אף אחד. ציבור, כאילו, זה לא מעניין. לא, זה לא מעניין את המפלגות. אבל זה לא נגזרת אחד של השני? תראה, אם אתה מפלגת הליכוד, אז הקהל שלך, שזה קהל שהוא קהל מאוד מאוד כללי, כן? כי הרי הליכוד, כמו המפלגה של לפיד, או כמו המפלגה של גנץ, אלה מפלגות, לקרוא להם לאומיות, מפלגות כאלה כלליות, לא יודע בדיוק איך לקרוא להם. ציוניות, אבל חילוניות. הם פונים לכולם. וכשאתה פונה לכולם, אתה פונה למחנה המשותף הנמוך ביותר. כן. וכן, המחנה המשותף הנמוך ביותר בישראל הוא לא ליברטריאני, הוא לא קפיטליסטי, הוא לא ליברלי קלאסי, הוא לא אף אחד מהדברים האלה לצערנו. אם הוא היה הדברים האלה, הזהות הייתה מקבלת 20 מנדטים. אבל היא לא קיבלה 20 מנדטים, כי זה לא העם. אבל עדיין אתה יכול לבוא בתור מפלגה קטנה, אידיאולוגית, שנבחרה על סמך האג'נדה הזו, כן. ואז לדרוש את זה, כי זה האג'נדה שלך. אבל אין מפלגות שזה האג'נדות שלהם. המפלגה של סמוטריץ' נניח ובן גביר יש אג'נדות בעיקר גיאופוליטיות, כן. ואולי קצת חברתיות. לש"ס יש אג'נדה שלא קשורה בשום צורה לשגשוג כלכלי, או למוסר, או לחופש, וכו' וכו', כן? אתה צריך להגיע כמפלגה, מה שזהות הייתה אמורה להיות, ומה שמפלגת החופש שלי רוצה להיות, מפלגה אידיאולוגית, ליברלית, קפיטליסטית, שנבחרת על ידי מצביעים שזה מה שמעניין אותם, ואז התמריץ הפוליטי שלך, המובהק, כמפלגה קפיטליסטית אידיאולוגית, זה לדרוש את הדברים האלה, כי אחרת בבחירות הבאות לא יצביעו בשבילך. כשאתה מפלגת ש"ס נניח, ואז אתה אומר, אתה בא למשא ומתן וקואליציוני ואתה אומר, מאוד מאוד חשוב לי לגליזציה של קנאביס. בבחירות הבאות, אף אחד לא יצביע לש"ס, יצביעו לאיזשהו חרד אחר שיציע אג'נדה אחרת. כי זה לא מעניין אותם, זה לא מעניין את קהל הבוחרים שלהם. אבל מפלגה ליברטריאנית קפיטליסטית, שנבחרה על האג'נדה הזו, זה מה שמעניין את הבוחרים שלה, ואז היא כן תעשה דברים כאלה. עכשיו, אני צריך לומר, כל הדברים שאני מדבר עליהם, שצריך לעשות, כרפורמות קפיטליסטיות, דרגולציה, יבוא חופשי וכו', זה דברים שלחלקם יש כנראה גם תמורה פוליטית, יחסית יפה ומהר, כשהציבור רואה את ההשפעה היפה של הצעדים שנקטת בהם, אבל זה כרוך במאבקים לא נורמליים. מאבקים נגד הלובי החקלאי, נגד רוב מוחלט של חברי הכנסת, נגד התקשורת שהיא תקשורת אנטי-חירות ואנטי-קפיטליסטית כמובן. זה נגד כל קבוצה לוביסטית שתצא נגדך, כי היא פוחדת שהיא הבאה בתור. אפילו אם הצעדים שאתה עושה עכשיו לא נועדו להתמודד איתה, היא תפחד שאם תצליח עכשיו, היא הבאה בתור. אלה מאבקים לא נורמליים, שכרוכים יהיו בהכפשות, זה יהיה נורא. ואם אתה לא מגיע לזה מתוך עמוד שדרה אידיאולוגי, ומתוך תמריץ פוליטי ברור לעשות את הדברים האלה, אין שום סיכוי שתעשה אותם. וואו. ולכן הדרך היחידה בסופו של דבר, לעשות רפורמות קפיטליסטיות במדינת ישראל, או שתי הדרכים היחידות, אחת, התמוטטות כלכלית שלא תשאיר בידינו ברירה, שאנחנו לא רוצים להגיע לזה, מה גם בגלל שלפעמים התמוטטויות כלכליות יכולות להיות כל כך נוראיות שאולי אין כבר דרך לצאת מהן, והדרך השנייה זה מפלגה אידיאולוגית קפיטליסטית. כן, אני לגבי זה סקפטי. לגבי הראשון או השני? לא, הראשון ברור חד משמעית, אולי צריך ניור מבחוץ כדי להיכנס למהלך. לא, זה לא ניור מבחוץ, זה ניור מבחוץ. לא, קריסה, כן, קריסה כלכלית. טוב, זה ניור מבחוץ במובן הזה אולי שפשוט יפסיקו להלוות לנו כסף. כן, נכון, לא רק, גם. בריבית שנוכל לעמוד בה, כפי שאגב קרה ב-2003 כבר. כן, כן, פשוט סוריה, לא צריך להסתכל גם רחוק, להסתכל על הקיצון של לאן אפשר להגיע בקריסת כל הכלכלה, אבל בלי קשר שנייה לפני, מה שיותר מעניין בעיניי, זה שאני חושב שאתה בא בנתיב אחד לבעיה שהיא כל כך רוחבית, שאני לא רואה את הדרך שבה מפלגה אחת באמת יכולה לשנות, גם אם היא אידיאולוגית.
בגלל שאולי השיטה עצמה היא שיטה שמעודדת שחיתות, שמעודד ריכוזיות במשק, וזה פשוט, זה מתחיל בשיטה. בוודאי שהשיטה עצמה מעודדת את זה. בוודאי, זו השיטה. בדיוק. השיטה של מדינת ישראל, אנשים קוראים לזה דמוקרטיה. וזה דמוקרטיה במובן הטכני של המילה, שיש הצבעות ויש בחירות, פעם זה היה פעם ב4 שנים, היום זה פעם, מגיעים להם, משלשלים פתק, יש את היום החגיגי הזה שאומרים מי נבחר, ואנחנו חושבים שאנחנו דמוקרטים ויש לנו שליטה על הגורל שלנו, כשבפועל 90% מהמפלגות כולן עושות אותו הדבר בעצם. אז במובן הזה אתה צודק, שזו שיטה... מפלגת. מפלגת, שזו שיטה שהיא שיטה מאוד רוחבית, מאוד כללית, ואתה אומר איך אתה יכול לשנות את זה בעזרת הטריז הקטן הזה, שזה המפלגה האידיאולוגית הזו. ואתה צודק, אבל אתה צריך לחשוב על זה א' לטווח רחוק וב' לצורה יותר רחבה. לטווח רחוק, למה אני מתכוון? נניח מפלגת החופש, זהות, whatever, נכנסים לכנסת, דורשים כמה דברים שהם לדעתנו מאוד מועילים, מקבלים את הדברים האלה כי אחרת אי אפשר לעשות איתנו קואליציה, ואז יש שיווק חופשי, ואז הקהל רואה וואו, איזה יופי, ואז יש בחירות, ואז אנחנו מגיעים עוד 3 מנדטים, כי כל כך הצלחנו. כן. ואז אנחנו עושים עוד משהו. עכשיו, כלומר זה תהליך, זה לא יקרה בבת אחת. זה אני כן רואה קורה, רק חשוב לי להבהיר שאני... בסדר, אבל יש כאן עוד נקודה. כן. הנקודה יותר כללית אולי. למה העם לא ליברטריאני? למה העם לא מכיר ביתרונות המוסריים והכלכליים של השיטה הקפיטליסטית? למה העם חושב שקפיטליזם זה קפיטליזם חזירי? כשבמציאות הקפיטליזם זה הדבר היחידי שהוא לא חזירי. למה העם חושב את זה? משתי סיבות. חינוך ותקשורת. אתה 12 שנים נמצא בבית ספר, 12, אני צודק? כן. כמה זה 18 פחות 6? כן, 12. 12 שנים בבית ספר, ותקשורת, זה מה שאתה רואה בטלוויזיה, מה שאתה קורא, whatever. עכשיו, הקצב של התקשורת לאט לאט כבר מתקן את עצמו, כי יש את המדיה החברתית, אקס, פייסבוק, כבר שנים, מה שאנחנו עושים עכשיו, הפודקאסטים האלה, זה כבר תורם לשינוי, וכמובן פוגע ביכולת של התקשורת המיינסטרימית, לשלוף את המוח עם אידיאולוגיה שמאלנית, סוציאליסטית, מה שלא יהיה. כן. הבעיה של החינוך היא בעיה קשה יותר, כי אנחנו 12 שנים מתחנכים בבתי ספר שהם מונופול של הממשלה, של המדינה, של האליטות, שמנוהלים בגדול על ידי משרד החינוך וכל הלוביסטים שפועלים במשרד החינוך, אז זה לא פלא שאתה יוצא מהמערכת הזו, ואתה חושב שהמדינה היא האביר על הסוס הלבן, שבא להציל אותך מהעשירים המרושעים שינצלו אותך, ואם לא המדינה שתציל אותנו, כולנו נזחל צידי הדרכים, ונחפש תולעים לאכול, ואיזה מזל שיש תקציב רווחה, ורגולציה, ומגינים עלינו. וכל זה כמובן שטויות. כל דבר שהמדינה עושה, או כמעט כל דבר שהמדינה עושה, זה להפריע לנו. כמעט כל דבר טוב שקורה כאן במדינה, זה בגלל השוק החופשי, וכמעט כל דבר גרוע שקורה במדינה, זה בגלל המדינה, או בגלל הממשלה והפוליטיקאים. וזה נשמע קצת מוגזם, אבל אני לא חושב שזה מאוד מוגזם. השאלה היא יותר, האם אתה לא בורח קצת על העניין, אם אני שואל אותך על השיטה, ואתה מחזיר את זה לחינוך, אז האם אנחנו לא... לא, החינוך מאפשר את השיטה. אני לא בטוח, כי השיטה הוכתבה מלמעלה. לא, אתה עצמך הרי אמרת לפני איזה רבע שעה שהעם הוא זה שלא רוצה, העם הוא לא זה שרוצה. כן, זה נגזר לך מהשנייה, כן. העם הוא זה שמחליט בסופו של דבר, הפוליטיקאים עושים את מה שהם עושים, כי העם נותן להם. אבל אני בתור אזרח קטן שרק הולך להצביע למי שבא לי, ולצורך העניין אני מעוניין להצביע למפלגה שלך בשביל לקדם אג'נדה, כי אתה כביכול מדבר בשפה שלי. אותו דבר יש, כמו שאמרת, לבית היהודי, ויש לש"ס, וזה בעצם אנשים שהולכים וצועקים את צעקתי בוועידות. זה שיטה בפני עצמה, שבצורך העניין בארצות הברית יש 2 מפלגות, ואז אולי זה נראה אחרת. אני מדבר על, האם פה יש לנו משהו שלא מאפשר לך לעשות שינוי גדול, גם אם אתה תבוא ותעשה פה מהפכת סלולר. תראה,
א', בארצות הברית השיטה היא בעייתית כמו כאן, זה מה שהם קוראים, מה שבארצות הברית הם קוראים לשיטה הזו עכשיו, זה היוני-פארטי. כן. שברמה המעשית, הדמוקרטים והרפובליקנים בעצם עושים בדיוק אותו הדבר. וזה מעניין, אתה מסתכל על כל מיני צ'ארטים, איך הכלכלה האמריקאית מתנהגת מבחינת ההוצאות והגירעון וכו', ואין הבדל בין נשיא דמוקרטי ורפובליקנים, כולם אותו הדבר. ופה זה גם כן אותו הדבר. רוב המפלגות זה בגדול אותו הדבר. עכשיו, מה שאני מדבר עליו עוד פעם, אני מדבר על שינוי הדרגתי, שיבוא לאט, אבל הוא יכול להפוך לשיטפון, אם באמת תהיה הצלחה להתחלה, מכיוון שאם אתה מסתכל על מספר האנשים, באלקטורט הישראלי, שיש לו איזושהי רמה של סימפתיה לרעיונות של שוק חופשי, אז א', אפילו ב-2019 היית יכול להגיד שהמספר הזה כבר אז מסתובב סביב 10 מנדטים, מה שאנחנו קיבלנו, קצת ליברמן, קצת הימין החדש, קצת הליכוד, כי הליכוד דרך הליברלי בליכוד הצליח לרמות אנשים לחשוב שליכוד יכול גם כן להוביל איזה שהם רפורמות קפיטליסטיות. anyway, מדובר כאן על מספר מנדטים לחלוטין לא מבוטל. אבל מעבר לזה, כשאתה מסתכל על סקרי דעת קהל במהלך העשור האחרון, סקרי דעת קהל לא של מפלגות, אלא של הלכי רוח, איך שאנשים מסתכלים על הכלכלה, יש בפירוש עלייה של כמות האנשים שרואים את השוק החופשי בצורה סימפטית, ואני אשלח לך את הלינק הזה. אני רואה שאתה רושם, אז אם אתה רושם, אתה בטח חושד. אז אני אשלח לך את הלינק הזה. לא, לאו דווקא חושד. ועכשיו, אני חושב שיש סיכוי שיש יותר ויותר סימפתיה לרעיונות של השוק החופשי, אולי בדיוק בגלל המדיה החברתית. כי עוד פעם, עד לפני 10 שנים, 100% כמעט ממה שידענו, זה ממה שהתקשורת סיפרה לנו ובתי הספר סיפרו לנו. היום יש לך כל כך הרבה חומר ביוטיוב ובמקומות אחרים, שאולי זה עושה את ההבדל. אבל אני רוצה לחזור שנייה למה שאמרתי לגבי החינוך, שאין שום ספק שלטווח הארוך, הדבר הכי חשוב זה לפצח את המונופול של הממשלה על מערכת החינוך, של המדינה על מערכת החינוך. כי ככל שלמדינה יהיה מונופול על מערכת החינוך, ברור שהמדינה תנסה להילחם נגד כל ניסיון להוציא את העם מעבדות לחירות. זה אמירה. כן, כי הרי זה לא האינטרס של המדינה שהעם יהיה חופשי. תחשוב שנייה על פוליטיקאים, כן? מה יותר טוב לפוליטיקאי? שיש אינסוף רגולציה, אינסוף מיסים, אינסוף סובסידיות, אינסוף לוביסטים, אינסוף הגבלות, אינסוף חוקים, אינסוף בעיות, או שעדיף לפוליטיקאי שהמדינה היא ליברטריאנית, קפיטליסטית, אנשים עושים בגדול מה שהם רוצים כל עוד הם לא פוגעים באנשים אחרים וברכושם, יש חירות ויש שגשוג. לאיפה לפוליטיקאי יותר טוב? איפה הוא יכול לקבל ג'ובים? איפה הוא יכול לקבל שוחד? איפה הוא יכול לסדר ג'ובים לחברים שלו? איפה הוא יכול להיות חשוב יותר? איפה יותר אנשים ירצו לדבר איתו ולחלות את פניו ולהתחנף אליו? כמה שיש לו יותר במדינה שהיא מדינה קפיטליסטית או מדינה שהיא מדינת ישראל. אנחנו... ברור שמדינת ישראל יותר מתאים להם. ברור. והדוגמה אולי הכי טובה זה הנדל"ן. כי נדל"ן זה אולי המגזר הכי בין המגזרים המושחתים בארץ. ברגע שאתה עושה שם נניח דה-רגולציה, כן? וברגע ששם ועדות התכנון והארכיטקטים העירוניים וכל הפקידים בעירייה, פתאום לא צריך אותם, איך הם יקבלו עכשיו שוחד? איך הם עכשיו יקבלו את תחושת החשיבות העצמית שהייתה להם עד היום במדינה עמוסת רגולציה ושחיתות? אז ברור שכולם נגד זה. אז ברור שהמדינה תמיד תהיה נגד זה שיחנכו את התלמידים שחירות וחופש וקפיטליזם וליברטריאניות, או ליברליות קלאסית אם אתה רוצה לקרוא לזה ככה. זה השיטה, או אלה השיטות הכי מוסריות והכי יעילות. ברור שלא רוצים ללמד את זה את הילדים. כן. כי אז הילדים עלולים לצאת ולהצביע בעד איזושהי מפלגה שאומרת בוא נעשה דה-רגולציה. זה דיון פשוט מוסרי, כי האם אתה בעצם אומר שבהכרח כל פוליטיקאי בכל ממשלה ככה חושב? זאת אומרת, אתה מבין? יש את הסיפור המפורסם של מרקוס אורליוס, שחלק את הכוח עם אחיו, ובכך הפך את זה שלא יכל לבוא עריץ עתידי ולקחת את המלוכה לאן שבא לו. כן, מרקוס אורליוס אבל הוריש את השלטון לקומודוס, שכמעט הרס את רומא. נכון. אבל... הוא לא ידע את זה. לא, אבל זה נכון שבוודאי, אתה תמיד יכול להעלות על הדעת פוליטיקאים מיוחדים, שאפילו כשהתמריצים הפוליטיים פועלים
נגד הרעיון של לעשות טוב, יעשו טוב, כי הם אנשים מאוד טובים ואמיצים. ברגע שנמצא את הפוליטיקאי הזה, אני אכיר לך גם איזה נסיך ניגרי. כן, אני מבין. אבל... באמת יכול להיות. יכול להיות דבר כזה, אבל זה לא קרה בדרך כלל, לא קורה בדרך כלל, למרות שכן הזכרתי את בייגה שוחט, שעשה משהו לפני 25 שנה, וישראל כץ עשה את רפורמת השמיים הפתוחים. כן. יש הבלחות, אבל זהו. אבל אלה הבלחות. אני חושב שזה בגלל שהשיטה מעודדת חוסר מצפון. זה למה זרקתי את המילה משמעת קואליציונית. כן, כן, אני מסכים איתך, והאם לא על זה צריך להיאבק, זאת אומרת... נכון, אתה לא יכול להיאבק נגד טבעו של אדם. אז זהו, אתה אומר שזה טבעו של אתה אדם. לא נאבק נגד טבעו של אדם. אתה לא נאבק נגד זה שהפוליטיקאי עכשיו במרכז הליכוד, ברקת, כן, שר הכלכלה. אתה לא נאבק נגד זה ששר הכלכלה ברקת, ואתם יפסיק עם השטויות שלו על לשים חברות מזון ברשימה שחורה כמעלות מחירים, ובמקום זה שיתמקד בלפתוח את השוק ליבוא לעזאזל, ודה-רגולציה. אתה לא יכול לצפות שהוא יעשה את זה, בגלל שהוא במרכז הליכוד והוא רוצה לרשת את נתניהו, והדרך היחידה לרשת את נתניהו, זה לא להסתכסך עם מרכז הליכוד. בדיוק. אז איך אתה יכול להילחם בזה? אתה יכול להילחם בזה שאתה מכניס פוליטיקאי שמגיע ממפלגה, שזה כן התמריץ הפוליטי שלו. זה הרעיון הגדול בעיניי היה, של זהות או של מפלגת החופש שלי, שאתה חייב לעשות את זה, שאפילו אם אתה מניאק, אפילו אם אני שקרן, בוא נרגע, אני בעצם שקרן, עמוק בנפשי, אני בעצם פשיסט, וכל מה שאני רוצה זה לתת פקודות לאחרים. או שאתה רוצה משכורת של חק. בוא. לא, כן, לא בשמיים. או שאני רוצה, וכל מה שאני אומר עכשיו, זה תרמית שנועדה לשכנע אנשים שאני קפיטליסט ולבחור בי. לא. אפילו אז אם אני נכנס לכנסת, עדיין זה התמריץ שלי להיות קפיטליסט. כי זו הסיבה היחידה שבחרו בי, ואם אני לא אממש את זה, בבחירות הבאות יעיפו אותי. כי הרי אני, זהות אולי במידה טיפה פחותה, אבל נניח מפלגת החופש, זו מפלגה ללא שום בסיס בוחרים, אני לא דתי, אני לא מתנחל, אני לא מגיע מאיזושהי גוורדיה של ההסתדרות או משהו בסגנון, אין לי עבר ביטחוני, הייתי תותחן ותו לא, וגם את זה מאוד מאוד לא אהבתי, אז אין לי שום סיבה להיבחר, אין לי שום יכולת להיבחר, אלא אם אני מממש את האידיאולוגיה הקפיטליסטית שלי, אפילו אם אני רמאי. וזה נהדר, זה יופי של דבר כשאתה חושב עליו, בהנחה שזה מה שאתה חושב שיקרה. ואז זה גם התמריץ של מישהו כמוני, להיכנס לכנסת ובאמת להילחם. באמת לספוג את כל הדרק שהולך לבוא לכל מי שינסה לעשות רפורמות קפיטליסטיות. כי אין לי ברירה, זה החיים הפוליטיים שלי, זה התמריץ שלי. אני מבין, אני פשוט בתור אזרח קטן, שהלך להצביע לא מעט פעמים בשנים האחרונות, אני חושב שהרבה אנשים אומרים, מבטיחים דברים, והשיטה לא מאפשרת שאני בפועל, אני כאדם ארגיש שינוי בחיים שלי. אוקיי, בסדר. השאלה היא איך אתה ניגש את זה כפוליטיקאי. כי כשאתה עושה דברים דרך משא ומתן קואליציוני, אתה כן יכול להשיג הרבה מאוד דברים. אתה יודע, בסדר, שנייה, אני אגמור את הקו מחשבה הזה, ואז אני אעבור למשהו אחר שהוא קרוב, כן? אבל במשא ומתן קואליציוני, אתה יכול להשיג דברים. אני אומר לך שאם יש לנתניהו 58 מנדטים, ולמפלגת החופש יש 4 מנדטים, ואז אני אומר לו, אדוני ראש הממשלה, אתה רוצה שנהיה בקואליציה שלך? אני רוצה עכשיו שחרור שוק המזון, יבוא חופשי של פירות וירקות, ופירוק הלובי המועצות החקלאיות, מועצת הצמחים, מועצת הלול, מועצת החלב, חופש בשוק המזון הישראלי. אני מבטיח לך שהוא ייתן לי את זה. ולא רק שהוא ייתן לי את זה, זה יהיה כתוב בחוזה הקואליציוני, כי אחרת אני לא אעשה כלום, ואז כולם מחויבים לצעדים האלה, ואז אפשר לעשות את זה. זה נכון שברגע שנגמר המשא ומתן הקואליציוני, אז לעשות דברים הופך להיות מאוד מסובך, והדוגמה הכי טובה זה בן גביר והנשק. כן. שבן גביר הצליח לעשות שינויים בנשק, כשכמובן הוא הצליח לעשות את זה, בגלל שקרה כאן השואה הכי גדולה מאז השואה, כן? וגם את זה הוא מצליח בצורה מאוד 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 חלקית, ונלחמים בו על כל צעד ושעל, כי כמובן מדינת ישראל, כחלק מהמסע הכללי של
לפגוע בזכויות, הבסיס שלנו לא רוצה שנהיה חמושים. אבל עדיין הוא מצליח משהו. אבל אם אתה, להישאר באותו נושא, אם אתה רוצה לפתור באמת, אחת ולתמיד את בעיית הנשק בארץ, ולהפוך את זה למסגרת חוקתית ורגולטורית גדולה וקבועה, נניח בסגנון מה שקורה בצ'כיה, שזה מה שאני הייתי רוצה שיהיה בארץ, זה אך ורק דרך משא ומתן קואליציוני. ככה זה לא ילך, יש יותר מדי התנגדות. מה ההבדל רק לעשות הבהרה? בין צ'כיה לארצות הברית לצורך העניין. ההבדל מבחינת היכולת להשיג נשק הוא לא גדול, גם פה וגם פה מאוד מאוד קל להשיג נשק. בצ'כיה כל אחד, אתה יכול לקנות כמעט, אני מגזים טיפה, אבל אתה יכול לקנות כמעט בלי סוף אקדחים ורובי ציד ורובי, בסגנון PCC או AR-15 או מה שלא יהיה. יש שם כמות סקול שוטרס זהה? לארצות הברית? סתם שאלה שבטח... לא, בצ'כיה יש את רמת הפשע בין הנמוכות באירופה, אבל גם בארצות הברית, אנשים לא מבינים מה קורה בארצות הברית. הסקול שוטינגס שקורה בארצות הברית, כל המאס שוטינגס למיניהם... כן, זה לא רק סקול, נכון. האחוז ענק, קרוב ל100%, קורה א' בין כנופיות, קורה בדרך כלל בנשק לא חוקי, ולא היה, על פי המידע שאני מכיר, מקרה של ירי המוני אחד בבית ספר אמריקאי, עוד פעם, ב-20 שנים האחרונות, בבית ספר שבו לצוות או המדינה מותר לשאת נשק. כל המאס שוטינגס שקורים בארצות הברית, בשנים האחרונות, ב-20 שנה האחרונות, קורים במקומות שמה שהם נקראים no gun zone. ברובה הענק, שמסתכל על מפה שלה, מחוץ למרכזים העירוניים הרקובים של לוס אנג'לס וניו יורק ופילדלפיה ושיקגו, מחוץ למרכזים העירוניים האלה, מעשי הרצח הם מועטים, אין כמעט מעשי רצח בכלל שנעשים תוך שימוש בנשק חוקי, ולא רק זה, שיעור ההפרה של הכללי השימוש בנשק בקרב אזרחים שמחזיקים נשק ברישיון, הוא נמוך פי 12 משיעור ההפרה של כללי הנשק של השוטרים בארצות הברית. כלומר, גם בארצות הברית אנשים לא מבינים באמת מה קורה שם. ארצות הברית, מבחינת כל הקטע של להחזיק נשק בצורה חוקית, זה הצלחה מסחררת. הבעיות מגיעות מה-no gun zone, מהפשע במרכזי הערים, ומאוד כל מיני דברים, אבל לא מזה שיש נשק. עובדה, בצ'כיה ובפינלנד ובשוויץ ובאוסטריה, יש נשק כמו חול על שפת הים, אבל אין פשע, או אין פשע ברמה גבוהה במיוחד, או אין מקרי ירי המוניים יותר מאשר כל מקום אחר. כלומר, יש כאן בעיה סוציולוגית מסוימת באירופה, שקשורה לפשע ולבעיות כנראה נפשיות, ככה זה טוענים, אבל... אחד, האמירה, רגע, אני אגיד ברשותך, שהאמירה שהולכת סביב הדיון הזה על הנשק היא, you need a good guy with a gun to stop a bad guy with a gun, זאת אומרת שאם היה בבתי ספר האלה מישהו אחד טוב עם אקדח, זה היה עוצר הכל. יכול להיות, אני לא מכיר את הנתון הזה וזה מעניין, אבל ה-second amendment זה דיון פילוסופי בעיניי יותר, של... הזכות, the right to bear arms, זה בעצם הזכות שלי להתגונן מפני ממשלה עריצית כלשהי, זה מה שעומד מאחורי הכתיבה של זה, וזה בעצם על החופש וכמה כוח יש למדינה עליי, וכמה היא מסוכנת לי ודברים כאלה, ומשם אני חושב שמגיע החיבור של המפלגה שלך לדיון על זה בכלל. נכון, אז אני ליברטריאן. מה שאומר שאני חושב שהיסוד של החיים שלנו זה הבעלות שלנו על הגוף שלנו, הגוף שלי הוא שלי, מותר לי לעשות איתו מה שאני רוצה, כולל לעשן קנאביס, וכולל לקנות בננות ממי שאני רוצה, ומאחר שזה הגוף שלי, זכות הבסיס מספר אחד שלי היא להגן על עצמי, כן? זה זכות היסוד מספר אחד שבלעדיה אין שום דבר. והדרך היחידה להגן על עצמי זה נשק, אין לי שום דרך אחרת להגן על עצמי, וגם לברוס לי אין שום דרך אמיתית להגן על עצמו, חוץ מאשר שימוש בנשק. כן. ברוס לי או מייק טייסון להשתמש בדוגמה טיפה יותר אקטואלית. ולכן אני כבר שנים כותב בפייסבוק ובכל מקום אחר, שלדעתי צריך כאן, שכל אזרח שומר חוק, תהיה לו הזכות להחזיק נשק. ובמשך שנים, בערך 80% מהתגובות על הפוסטים האלה, זה שאני פסיכי, ואני רוצה להביא לכאן את ארצות הברית, ואוי ואבוי, איזה מזל שאני לא בכנסת. מאז מבצע שומר חומות, ומה שקרה בלוד רמלה וערים מעורבות אחרות, המספר, האחוז הזה של אנשים שטוען שאני פסיכי, ירד מ-80% ל-50%. אבל אני רוצה להגיד שבכל השנים האלה, אני תמיד דיברתי מהזווית
אידיאולוגית. כן. מהזווית של חבר'ה, אני בן אדם, זה הגוף שלי, אני רוצה להגן על עצמי, זכותי להגן על עצמי, למדינה אין זכות להגיד לי שאין לי זכות להגן על עצמי, או במילים אחרות, למדינה אין זכות לקבוע שאני לא בן אדם, כי זה מה שהיא אומרת. אם אין לי זכות להגן על עצמי, אני לא בן אדם, ואני כן בן אדם. אבל כמובן שמאז שומר חומות, הנימוקים שלי עברו יותר ויותר לתחום הפרקטי. וכיום, אחרי מה שקרה בשביעי לעשירי, האחוז של האנשים שטוענים שאני פסיכי, ירד מ-50% ל-5%, וגם ה-5% האלה טוענים שאני פסיכי, כי אני לא רוצה רובה לכל אחד. יש כאן היפוך של 180 מעלות מהפסיכיות. אני פעם הייתי פסיכי כי רציתי אקדחים, ועכשיו אני פסיכי כי אני רוצה רק אקדחים. אז כיום זה באמת, הנימוקים הפכו יותר לנימוקים פרקטיים, חשבתי שגם תגיד נימוק כלכלי, של הסחר בנשק אפילו יכול להיות. לא, זה כמובן האינטרס הכלכלי המאוד מובהק, של יצרני הנשק וחנויות הנשק וסוחרי הנשק בארץ שזה יקרה, אבל אין לזה משמעות לאומית ברמה הכלכלית. אז בוא ברשותך. אגב, יש לזה משמעות ברמה הזו, שאם יש איזושהי תוכנית לאיראן ולחיזבאללה ולחמאס ולערביי יהודה ושומרון, להתקיף אותנו יום אחד בבת אחת, תוך כדי פתיחה של מלחמת אזרחים פנימית, בסגנון מה שכמעט קרה בשומר חומות, ובסגנון מה שאולי רצו שיקרה בשמחת תורה, דרך טובה מאוד מאוד למנוע את זה מלקרות, לוודא שלכל ישראלי יש רובה בבית. וואו. כי כיום אנחנו, לא יודע, כמה שיש חמושים בארץ, יש כמעט 0 חמושים בקרב האזרחים ברובים, מול תיאורטית מאות אלפי המערבים שכן חמושים בנשקים ארוכים, שהם או גנבו מצה"ל, או הבריחו להם איראן או מדינות אחרות, והייתי רוצה שגם לנו יהיה את הנשקים האלה, שנוכל להתגונן, כי הקטע הוא שברגע שיש לך נשקים ארוכים זה לא יקרה. כן? זה כמו שהרוצחים בארצות הברית לא נכנסים לבתי ספר שהצוות חמוש בהם, כי הם לא רוצים שיהרגו אותם תוך 2 שניות. הם רוצים להסתובב ולרצוח את כולם. אותו דבר עם האויבים שלנו כאן בארץ. לא תהיה מלחמת אזרחים נגד הערבים, אם כל הישראלים יהיו חמושים. אבל אז אולי תהיה מלחמת אזרחים ישראלית, ולך תדע, אתה מחמש, אני מבין את הסכנה. אבל עזוב אותה ברשותך, אם יש משהו שיותר מעניין. לא, אני חייב לענות על זה. אוקיי. כי זו שאלה א' מעניינת, וב' טוב, כי שאלה מעניינת. אוקיי, מה הסכנה שיהיה כאן אלימות פנימית? ופה אני חושב שהסכנה... כעלייה בפשע או עלייה כלשהי בעקבות האנשים. אני חושב שהסיכון הוא... לא רוצה להגיד שהוא 0, שום דבר הוא לא 0, אבל הוא אפסי. למה הוא אפסי? כי זה לא שחסר נשק בארץ. בואו, אנחנו 75 שנים אנחנו כבר קיימים, במצטבר מאות אלפים ומיליונים של צעירים, שגיל 18 עד 21 הסתובבו עם נשקים אוטומטיים, שאפילו בארצות הברית אסור, בגיל הכי פוחז והכי פזיז שלהם, ומילואימניקים, עוד פעם, מיליונים במצטבר, לאורך עשרות שנים, הסתובבו גם בחופשות וגם ברגילות וגם בסופשים, עם נשקים ארוכים, ומדובר גם במילואימניקים שהם בעלי משפחות, כן? שהם כבר לא במשמעת של הצבא, והם כבר, לא יודע, לפעמים אנשים שלהם משגעות אותם, אני לא יודע מה. ועדיין, כמה מקרים של מישהו שרצח מישהו בתוך מריבה על מקום חנייה, אתה זוכר? לא, הרוב טעויות. לא, איזה רוב? אין גם רוב. אני זוכר מקרה אחד... יש פליטות כדור. פליטות כדור, כן. אבל מקרים של אלימות מכוונת של אזרחים שומרי חוק, עם נשק שהם החזיקו בחוק. במגזר הערבי הישראלי יש הרבה. אבל זה לא נשק שמוחזק בחוק. נכון. אלה אנשים שמלכתחילה הם פושעים, כי הם מחזיקים את הנשק שלו כחוק. אפילו כשאתה מסתכל על אלימות משפחתית, הנתונים מראים שהשימוש באקדח פרטי חוקי, כמכשיר ליצור נניח את בת הזוג שלך, מידת השימוש בזה היא אפסית. אפסית. משהו כמו 0.6%, לא 0.6% לשנה, 0.6 אישה לשנה. 0.6 אישה לשנה, זו לא תופעה סוציולוגית. כל מקרה כמובן זה טרגדיה, וכל אדם הוא עולם ומלואו, אבל זו לא תופעה סוציולוגית. אין במדינת ישראל, בקרב יהודים שומרי חוק, בעיה של אלימות של כלי נשק, למרות שיש הרבה מאוד כלי נשק שמסתובבים במדינה כבר 70 שנה. עכשיו, אני לא אומר שככל שיהיה יותר כלי נשק, ברור שהסיכון עולה, פליטות, תאונות, אלימות, ברור שהסיכון עולה. אבל ככל שאתה בונה יותר בריכות, יש יותר סיכון שילדים יטבעו בבריכה. ואתה לא אוסר בנייה של בריכות,
ככל שאנשים יותר נוסעים לחופשות בחו"ל, יש יותר סיכוי שהם ימותו בהתרסקות של המטוס, אבל אתה לא אוסר על טיסות לחו"ל. אתה שם מציל בבריכה, ויש רגולציה על הטיסות. אז אותו דבר עם כלי נשק. אתה לא יכול לאסור על זה שאנשים יוכלו להחזיק כלי נשק להגן על עצמם, כי יש סיכוי שיעלו מספר פליטות כלי ירייה בשנה, בגלל שיש יותר כלי נשק. לא. אתה אומר, אוקיי, שיהיה כספת, תעשו קורס, בואו נוודא שאין לכם אבק פלילי. זו הרגולציה שנועדה לטפל בבעיה הזו. לא איסור על החזקה של כלי נשק, שזה פתרון קיצוני, כוחני, שאין לי שום ספק שהמטרה שלו זה להחזיק את העם ככה לחוץ למטה, ואין לזה שום קשר באמת למישהו שדואג לזה שאנחנו לא נפגע בעצמנו וכל השטויות האלה. בדיוק כמו שכל הרגולציה על יבוא אננס באמת נועדה למנוע שיכנסו מזיקים על האננס. מדינות אחרות בעולם לא אכפת להם ממזיקים ומהבריאות של התושבים שלהם. ברור שזה שחיתות שנועדה להגן על כמה מגדלים מקומיים. אותו דבר עם הנשק. אוקיי, אז גם יש את הדיון על הנשק שאולי צריך לעשות פרק נפרד רק עליו, כי זה מרתק. גם יש את הדיון על הכוח שממשלה צריכה להפעיל בשביל לשמר את הרגולציות האלה, ולשמר בכללי איזשהו סטטוס קוו, או כזה לשלוט בעם. זה דיון מרתק גם כן, כי אני מאמין לגמרי להיפרד מזה וללכת לחופש, וזה בדיוק מה שאתה מביא, אבל אני חושב שיותר מעניין, זה שניכנס למה לדעתך קרה, אם בא לך להיכנס לזה, בשביעי לעשירי, ומה המשמעות של זה, יותר ברמה, התחלנו מהכלכלית של כל המלחמה, אבל ברמה יותר לאומית, וגם אפשר לגעת במתקפה האיראנית, שהייתה ממש לא מזמן. צריך לזכור שהצבא הוא מונופול. הצבא הוא מונופול, ולא רק שהוא מונופול, הוא מונופול שיש לו גם את היכולת לגייס בכפייה ישראלים. וזה לא מפתיע שמונופול לא מתפקד כמו שצריך. זה לא מפתיע שמונופול הוא יקר, בזבזני, ונותן שירות מאוד מאוד גרוע. כל מונופול ממשלתי הוא יקר, בזבזני, ונותן שירות מאוד גרוע. אז לא צריך מופתעים שגם צה"ל הוא כזה. וגם, אני גם רוצה, יש עוד דבר מעניין משותף נניח לצה"ל ולמערכת החינוך. וזה מעניין, כי אלה באמת שני סעיפי התקציב הכי גדולים במדינת ישראל. ועד לפני המלחמה, התקציב הביטחון היה אפילו גדול יותר. אבל מה שמשותף ומעניין לשני המערכות האלה, שהן שתיהן כמובן מונופול, ממשלתי, כושל ובזבזני. ולא רק שזה מונופול ממשלתי, כושל ובזבזני, זה מונופול שככל שהוא כושל יותר, וככל שהתפוקות שלו והאיכות של השירות שהוא נותן, הוא גרוע יותר, ככה אנחנו משלמים לו יותר כסף. זה מדהים. כאילו, השיטה הכי טובה למערכת החינוך לקבל יותר תקציבים, זה להיכשל. השיטה הכי טובה לצה"ל להגדיל את תקציב הביטחון, זה להיכשל. ובאמת הם נכשלים. עכשיו, אני לא טוען שהצבא נכשל בשביל שיוכלו להעלות לו את התקציב הביטחון. אני מניח שהם לא כאלה פסיכים. אני כן טוען שזה מעניין שזה מערכות כלכליות, מונופוליסטיות, ממשלתיות, שהן קיימות על כישלון, כי ללא כישלון הם לא יוכלו לקבל תקציבים גדולים יותר. וואו. וזה בולט אולי במובן מסוים, בייחוד בתקציב החינוך. כי תקציב החינוך ב-20 שנים האחרונות גדל בצורה דרמטית. מדינת ישראל כיום מוציאה על חינוך כאחוז מהתל"ג, יותר מאשר כל מדינה אחרת בעולם המפותח, למעט נורווגיה אולי. כלומר, אנחנו מציעים כמות אדירה מהכלכלה שלנו על חינוך. וככל שהכספים והתקציבים עולים ועולים בצורה דרמטית ב-20 שנים האחרונות, רמת החינוך לא משתפרת ואולי אפילו מדרדרת, ועל פי כמה מדדים הרמה של המורים מדרדרת. למרות שהכספים נשפכים כאילו ממסעיות. איך זה הגיוני אז? כי זה מונופול שלא נועד לספק שירות חינוך יעיל, זה מונופול שנועד לשרת את העובדים שלו, ולא רק שהוא נועד לשרת את העובדים שלו, הוא נועד לשרת את העובדים הוותיקים שלו, שזה הסיבה שיש פער כל כך ענק
במערכת החינוך הישראלית בין שכר של מורים ותיקים לבין שכר של מורים צעירים. כי דבר... המורים הוותיקים שולטים על ארגוני העובדים, וארגוני העובדים הם אלה דורשים שכל התוספות יגיעו בעיקר לאלה שיושבים למעלה, וזה אחד הסיבות אגב שדורשים תוספות באחוזים ולא בסכומים אבסולוטיים. אבל לא חושב, לא רוצה להיכנס לפרטים האלה. אז אתה אומר שמעשה אותו דבר גם בצה"ל. אז אני רוצה להגיד שצה"ל הוא מונופול ממשלתי, כושל, שנותן שירותים מאוד מאוד גרועים. ואנשים מסתכלים על זה בנפרד, והם מסתכלים רק על הצבא, ומה קורה בצבא, וזה לא מפתיע. לא רק שזה לא מפתיע, זה היה מפתיע אם הצבא לא היה צבא גרוע. כי הוא מונופול ממשלתי. והצבא הוא גרוע, לדעתי, בדיוק מאותה סיבה שמערכת החינוך היא גרועה. כי המונופול הזה מקבל, כמו שמערכת החינוך, אתה מחויב לשלוח את הילדים שלך למערכת החינוך, נכון? כן. בית ספר, לא משנה כמה הוא גרוע, ימשיכו להגיע התלמידים. והמורים יקבלו את המשכורת שלהם ממשרד החינוך, ולפטר מורה בישראל זה קשה כמעט כמו לחצות את ים סוף. המספרים המדהימים, הם מועסקים במערכת קרוב ל-200,000 איש, כל שנה מפוטרים משהו כמו מורה אחד או שניים או אפס, שזה אפס. כאילו זו מערכת שלא מפטרת. למה היא לא מפטרת? כי לא מעניין אותה מהרמת החינוך, כי זו לא המטרה שלה. המטרה של מונופול זה לשרת את העובדים שלו. כן. והמטרה של הצבא, בראש ובראשונה, כנראה, אולי, אני מקווה שאני לא אומר כאן משהו קיצוני מדי, זה לשרת את הבחירים שלו. ולכן הצבא, שמתבסס על כוח אדם שאגב מגיע בכפייה, אבל בחלקו הוא כוח אדם מאוד מאוד איכותי, מאוד פטריוטי, שמוכן לסכן את חייו למען עם ישראל, כמו שאנחנו רואים עכשיו מה שקורה בעזה, איך החיילים, במובן מסוים זה באמת, אני הולך להגיד את זה, הסילבר ליינינג, בכל האסון שקרה כאן, שאנחנו רואים את הרמה שלהם ואת ההקרבה שלהם, אבל הם כאילו נמצאים במערכת שהיא לא נועדה באמת לספק לנו שירות ביטחון איכותי, כי זה מונופול. זה אגב, אני לא חושב שהגנרלים באים ואומרים, אנחנו לא נספק עכשיו שירות ביטחון איכותי, כי אנחנו מונופול. אף אחד לא אומר את זה, ואף אחד אפילו לא חושב את זה. זה פשוט איך שהמערכת פועלת. זה משהו של ה-DNA של המערכת. מונופול ממשלתי לא מסוגל לספק שירות טוב. עכשיו, אתה יכול לשאול, מה הפתרון? ואין לי פתרון, כי זה מונופול ממשלתי. יש לי פתרון למונופול הממשלתי במערכת החינוך. זה נקרא שיטת השוברים, שאפשר לדבר על זה. יש לי פתרון לכל מיני בעיות אחרות. שמעתי אותך מדבר על צבא אזרחי גם. צבא מקצועי. מקצועי, כן. אבל צבא מקצועי הוא עדיין מונופול. זה עדיין מונופול ממשלתי. אתה יכול להגיד שהוא יהיה מוסרי יותר, כי כבר זה לא גיוס בכפייה. אתה יכול להגיד שהוא... עצם התחרות. אין תחרות, אין לך עוד צבא. זה עדיין רק צבא אחד. הבנתי. אתה יכול להגיד שמעבר לזה שהוא יהיה... כאמור, לא יהיה חסכוני יותר. אולי הוא יהיה יעיל יותר, כי הוא יצטרך ממש לשלם תמורת הכוח אדם. כרגע הצבא משלם פחות או יותר גרושים. אם הוא ייאלץ לשלם יותר מגרושים, אולי יהיה יעיל יותר, אבל אני לא יודע, זה עדיין יהיה מונופול. אז המתקפה האיראנית אומרת לך גם את אותו דבר? כי כביכול היה פה מופע הגנתי מרהיב. נכון, אני לא חושב שכביכול, היה כאן באמת מופע הגנתי מרהיב. עכשיו, זה לא תחום המומחיות שלי, ואני נזהר מאוד מלהגיד את זה בצורה מוחלטת, אבל בוודאי שאתה יכול להסתכל על כיפת הברזל ועל חץ כהישג טכנולוגי מדהים, וזה בוודאי הישג טכנולוגי מדהים. היוריטים האלה שקוראים בחלל עם החץ, הם אפילו יפים, זה נראה כמו סרט מדע בדיוני. אבל צריך לזכור שזה גם מאפשר לנו, או מאפשר יותר ספציפית לפוליטיקאים שלנו ולגנרלים שלנו, להתחמם בתוך עמדה הגנתית נוחה כזו. במשך שנים לגבי שנים, המערכות האלה מונעות עבדות בנפש כבדות מדי, ואז אתה יכול להרשות לעצמך לתת למצב להמשיך ולהידרדר, לא לנקוט בשום צעדים אמיתיים לפתור את המצב, כי הכל בסדר, כיפת ברזל עוצרת את הרקטות. אז מה אם 30% משטח מדינת ישראל מטווח כבר 25 שנה על ידי ארגון טרור קטן וקיקיוני? טוב, הוא כבר לא קטן וקיקיוני, אבל הוא בוודאי ארגון טרור.
אתה יכול להשלים עם המצב הסופר מגוחך, סופר אבסורדי הזה, שנדמה לי בשום מדינה מפותחת לא היו מוכנים להסכים עם דבר כל כך מגוחך, אבל אתה יכול להשלים עם זה בארץ, כי יש לך כיפת ברזל. אז אולי אם לא הייתה כיפת ברזל, לא הייתה לנו ברירה, והיינו כבר מטפלים בזה, ואז לא היה קורה שמחת תורה. ועכשיו כשאני מסתכל על מה שקרה עם איראן, אני פוחד בדיוק מאותו דבר, אבל פי 1000, מכיוון שמה שראינו שאיראן, לא הייתי קורא לה נמר של נייר, אבל בוודאי היכולות שלה יותר פחותות ממה שחשבנו. משהו כמו חצי מהטילים כנראה אפילו לא הצליח לצאת מגבולות איראן, כן? אבל, משהו כמו 7 טילים, לא ברור לי כמה, כי יש כאן המון דיסאינפורמציה, אבל כנראה ש7 טילים בליסטיים כן פגעו בישראל, למזלנו לא היה להם ראש נפץ גרעיני. אז השאלה היא עכשיו, האם בגלל שעשינו כזה מפגן הגנתי נהדר, וחץ 3 הוא מסתבר באמת כזה הישג והוא כל כך יעיל, האם אנחנו הולכים לעשות עכשיו עם האיראנים את מה שעשינו עם החמאס ועם כיפת ברזל? האם עכשיו נגיד, אוקיי, אנחנו מוגנים, בואו נשב, בואו לא נסתבך עם להתקיף את איראן, לא רוצים שנתקיף את איראן, זה מסוכן, פו, מה אם ניכשל? אז בואו נשב ונחכה 5 שנים, האיראנים ישפרו את המערכות שלהם, אולי יציידו כמה טילים בראש נפץ גרעיני, ואז נראה כמה עובדי הייטק יישארו במדינה. כן, טוב, זה אפשר להיכנס לפה עוד מלא לתוך זה, כי יש לנו פה, לצערי אנחנו בזמן מוגבל, אבל רק אגיד שהדבר לדעתי שהכי ממחיש מטאפורית או כזה, אתה יודע, ספרותית, את העניין של זה שהצבא נועד לשרת רק את הבכירים של עצמו, זה איפה הם היו בשביל העשירי, זה ממש... זה במובן הכי בוטה. זהו, אז אני לזה לא כל כך רוצה להיכנס בעצמי, כי אני לא בטוח כמה המידע שיש לנו הוא מדויק. זה גם, כמו שאתה אומר, זה שדה מוקשים. אני גם לא רוצה לפגוע באיזה שהם גנרלים שכן עשו עבודה יפה, ואנחנו לא יודעים מזה. אני לא רוצה לצבוע את כולם באותו מכחול של כישלון. אז אני לא רוצה להיכנס לזה ברמה האישית, ברמה המערכתית. ברור שזה כישלון, ואני רק אומר שאפשר להסתכל על הכישלון הזה מזווית ראייה כלכלית, שמונופולים ממשלתיים, עם אפס תחרות, כי יש מונופול, אתה יכול להגיד שיש מונופולים ממשלתיים שאולי יש להם איזושהי תחרות. למשל, יש תחרות של בתי ספר פרטיים, בארץ שזה כמעט לא קיים, כנגד מערכת חינוך ממשלתית. אוקיי, תיאורטית. אבל בארץ באמת זה מונופול עם אפס תחרות. לאף אחד אחר אין את הזכות או את היכולת, או את הרשות להתמודד כנגד החמאס בעצמו. לי אסור עכשיו לקנות, לא יודע, מטולי רקטות. אסור לי. זה גם יקר, אבל גם אסור לי. אז אני רק אומר שצריך להסתכל על זה, או כדאי להסתכל על זה מנקודת מבט כלכלית. זה עוזר להבין מאיפה הכישלון מגיע. זה מייצר למעשה בהכרח שירות לא יעיל, ופינוק של העובדים. כן. אבל בוא ניכנס ברשותך דווקא לשאלתי הראשונה מתחילת השיחה, שבעצם הייתה על האם יש איום קיומי על ישראל ברמה הכלכלית בעקבות התקופה האחרונה. יש איום קיומי כלכלי מובהק על מדינת ישראל. אנשים כשהם חושבים על איומים קיומיים, הם חושבים על זה בדרך כלל מקנת מבט של, אתה יודע, צבא או חיזבאללה מצפון, מצרים מדרום, הירדנים ממזרח, כל ערביי ישראל ייצרו חזית פנימית, יפרצו, יפתחו במלחמה כוללת נגדנו, ישלפו את הארץ וירגו את כולנו. זה מה שאנשים חושבים, ככה אנשים חושבים בדרך כלל על הסכנה קיומית. אבל יש עוד סכנה קיומית. הסכנה הקיומית האחרת, הכלכלית המובהקת, שאני חושב שאנחנו ניצבים מולה בסיכויים גבוהים, זה בעיות כלכליות שיבריחו מכאן את כל מי שבאמת מחזיק את כלכלת ישראל, ויגרמו לכאן לקריסה כלכלית. עכשיו, אני דיברתי על זה בפרוטרוט, כן, עובדי ההייטק שהם אחראים על נניח 50% מהייצוא, לאט לאט יאגרו מהארץ למקומות עבודה הרבה יותר טובים בחו"ל, ואני רוצה לדבר על זה שנייה, בגלל האנטישמיות בחו"ל, להסביר איך אני מסתכל על זה, ואז המצב הכלכלי ילך ויחמיר, ואנחנו עלולים להגיע למצב שבו לא תהיה כאן כלכלה מספיק משגשגת, שיכולה לממן צבא מאוד מאוד גדול, וללא צבא מאוד מאוד גדול אין מדינת ישראל.
ובמובן הזה אנחנו בסכנה קיומית, כלכלית, שאם הכלכלה לא תשגשג, לא נוכל לממן את ההגנה. ומדינת ישראל זה לא מדינה שיכולה להתקיים כמו יוון, כן? זה לא שאנחנו יכולים להיות פשוט מדינה ענייה ועלובה. אנחנו לא יכולים. אנחנו חייבים להיות מדינה עשירה, כי אחרת לא נוכל לממן את הצבא. כן. ולכן זו סכנה קיומית. זה לא סכנה שנהיה עניים, זה סכנה שלא נהיה. כן, כמה היא דחופה? סופר דחופה, הדברים האלה קורים עכשיו. אני מקבל כל הזמן זרם של הודעות בוואטסאפ ובפייסבוק ובאקס ובכל מקום שאני מפרסם בפוסטים, מאנשים שמספרים לי על זה שהם עזבו, או שהם רוצים לעזוב, או שחברים שלהם עוזבים, או שהם שמעו על אנשים שעוזבים לקפריסין, למזרח אירופה, לארצות הברית. ואגב, אנשים אולי שומעים את מה שאני אומר עכשיו, ואומרים, מה הוא מקשקש בקומקום? תראה איזה אנטישמיות שיש בחול. מי רוצה לעבור בכלל לחול עם אנטישמיות כזו? וזה נכון, זה לא פשוט לעבור, וזה בטח לא פשוט היום, אבל יש כמה נקודות שצריך לחשוב עליהן. דבר ראשון, האנטישמיות לא משתוללת בדרום ארצות הברית, לא במזרח אירופה ולא במזרח הרחוק. דבר שני, כשהמלחמה הזאת תיגמר, האנטישמיות תמשיך לחיות, כמובן, אבל הגילויים הציבוריים שלה ירדו בצורה דרמטית, כי נחזור לתקופות רגילות. אבל פה בארץ הצרות רק יתחילו, המיסים, הלחץ הכלכלי, יוקר המחיה, הבעיות העסקיות, ההגירה או הירידה של עובדי הייטק. המצב כאן ילך ויחמיר, והמצב בחול, לפחות ככל שזה קשור לאנטישמיות, יחזור פחות או יותר לקדמותו. ואני פוחד שיהיה כאן תמריץ מאוד מאוד חזק, להרבה מאוד אנשים טובים בכלכלת ישראל, לעבור למקומות עשירים יותר ובטוחים יותר. וזו סכנה קיומית. כן, וכמה אבל מהר אנחנו עומדים להרגיש את זה לדעתך בפועל? ברמת הלחץ הכלכלי עלינו, אנחנו הולכים להרגיש את זה מיד. המיסוי עלה מיד. מתי מיד? בתום המלחמה? כן, יום אחרי המלחמה. כן? אני מתפלא שכבר עכשיו, אגב, לא מעלים מיסים, וגם לא מקצצים שירותי רווחה. למה לא עושים את זה? כי הממשלה היא חדלה 90. או הממשלה עמוסה בחדלי אישים. זה אולי ביטוי לשוני יותר מדויק. אבל זה מגיע, כי אין ברירה. הגירעון הולך להיות משהו בסביבות השנה, כנראה 7%, אולי יותר. אני שמעתי כבר מישהו מדבר על 8 ו9%. לא... אתה יודע להגיד לי מספרית מה ההשלכות של כזה גירעון? תראה, גירעון אתה מכסה עם דרך 3 צורות, תיאורטית. או שאתה מקצץ מאוד מאוד את התקציב, זה לא מכסה את הגירעון באותה שנה, אבל לפחות זה... אז אתה צריך לקצץ בתקציב, אתה צריך להעלות מיסים, ואתה צריך ללוות הרבה יותר כסף. עכשיו, לקצץ תקציב אתה צריך ממשלה מתפקדת ואמיצה, וזה אין לנו, לא מתפקדת ולא אמיצה. אפשר לספר איזה בדיחות, אם היא תתפקד היא לא תהיה אמיצה, אם היא תהיה אמיצה היא לא תתפקד, אבל לא חשוב, אין לנו ממשלה לא כזו ולא כזו, שיכולה לקצץ את תקציב, ונדבר על קיצוץ אמיתי, לא קיצוץ של מיליארד פה ומיליארד פה, איזה משהו סמלי ומגוחך, אלא ממש קיצוץ. מיסים הולכים לעלות עלינו, אני לא יודע בכמה, אבל המע"מ בוודאי הולכים עכשיו לנסות לסחוט עוד יותר את הלימון של העשירון העשירי, לשחוט אותו עוד יותר. לכמה אתה יודע להגיד? לא, אין לי מושג. מה התרחישים? לא. ל-18 או ל-30? סליחה? המע"מ הולך... לא, 30, השתגעת. לא, זה ל-18 כזה. לא, 30, אם מעלים ל-30 זה בגלל שאנחנו כבר נמצאים בקריסה, אני חושב. והדבר הנוסף זה כמובן ללוות הרבה יותר כסף, אבל גם ללוות הרבה יותר כסף זה מסובך, כי ככל שהמצב הכלכלי שלך חמור יותר, והמצב הכלכלי שלנו לפחות איך שאנחנו נמצאים, בכיוון שאנחנו נמצאים בו עכשיו, או בפירוש הולך להיות חמור יותר, הולכים לדרוש ממך ריבית גבוהה יותר. כן. כלומר, גם לפני שהם יוריד אלינו את הדירוג, פיץ' אם אני לא טועה, לפני שהם הורידו אלינו את הדירוג, כבר הריבית על החוב עלתה. כלומר, אנשים ידעו, התרימו אותם, אפשר להגיד. כלומר, מה שאני רוצה להגיד, הקיצר שהמצב הולך להחמיר מבחינה כלכלית. להחמיר מאוד, מאוד. ולצערי הרב מאוד, וזו הסיבה שאני מדבר על זה וכותב על זה כל הזמן, לא נראה שמישהו עושה עם זה משהו, ולא נראה שמישהו מדבר על זה בכלל. אני לא רואה מישהו, אם כבר אני רואה אנשים מדברים על גלי עלייה של יהודים שהגיעו לארץ בגלל האנטישמיות בחו"ל, זה שטויות.
מי הגיע למדינה שנמצאת בתוואי כלכלי יורד, עם מצב ביטחוני שהולך ומחריף, אלא אם כן המצב בחו"ל הולך להיות ממש זוועה. אבל אפילו אם אתה יהודי שחי בניו יורק, והמצב בניו יורק מחמיר, מה אתה עושה? אתה עולה למדינת ישראל, מוותר על 50% מהרמת חיים שלך, מפקיד את ילדים שלך במערכת חינוך בין אגרות בעולם המערבי, ומחכה שיגייסו אותם לצבא, או שאתה עובר לאוסטין, טקסס. לגמרי. וזה מאוד מפחיד. זה מאוד מפחיד שאנחנו נמצאים על תוואי, שהוא תוואי תיאורטית, אסוני לעצם קיומה של מדינת ישראל, ולא נראה שמישהו מדבר על זה, מאלה שבאמת נמצאים שם, ובטח לא נראה שמישהו עושה עם זה משהו. לפני איזה כמה ימים, או לפני כמה שבועות, היה איזשהו ניסיון, או יש עדיין ניסיון, לפתוח יותר את השוק ליבוא חקלאי. וישר שר החקלאות חוסם את זה. דיכטר נדמה לי, חוסם את זה. אתה כאילו רוצה לוודא שאנשים יעזבו את הארץ. אתה מטיל עליהם יותר ויותר מיסים, אתה דואג שהם יהיו במצב שבו יראו עליהם טילים מכל עבר, אתה הולך לגייס אותם לצבא עכשיו כנראה ל-45 ימי מילואים בשנה, אתה מעלה את התקופת סדיר ל3 שנים, כן? ואתה גם מונע בצורה כמעט במזיד הייתי אומר, את הניסיונות הפתטיים המועטים הקיימים להוריד את יוקר המחיה. אז למה שלא יאגרו מכאן? ובמספרים הולכים וגדלים. ואגב, העלייה מרוסיה וביילורוסיה ואוקראינה בסופו של דבר תיגמר, כי ייגמרו היהודים שם. כן. ואז בסופו של דבר מה שתקבל זה אך ורק ירידה. ועוד פעם אני אומר, הבעיה היא שזה, תראו, אגב, הקטע של הירידה זה לא איזושהי תיאוריה מגוחכת שלי. מה זה היה מלחמת יום כיפור? אחרי מלחמת יום כיפור, שאני חושב שבסופו של דבר זה היה זעזוע יותר קטן ממה שאנחנו עוברים עכשיו, עזבו כל כך הרבה יהודים, ירדו כל כך הרבה יהודים, שרבין אז המציא את הביטוי המגוחך והמרושע, נפולת של נמושות. אתם זוכרים את הביטוי הזה? אתם צעירים מדי אולי. צעירים מדי, אבל אני מכיר. זה ביטוי שהוא המציא אז, בגלל אלה שברחו לארצות הברית אחרי מלחמת יום כיפור. נפולת של נמושות. אז מה יהיה עכשיו? והבעיה עכשיו שהפוליטיקאים עלולים להיות מטומטמים ומרושעים כמו שהיה אז רבין. שבמקום, הוא אמור להגיד, במקום נפולת של נמושות, הוא אמור להגיד, חבר'ה, רגע, בואו, אנחנו מתקנים את המצב, אנחנו נאושש אתכם כלכלית, אנחנו נפתח את הכלכלה לכוחות השוק, אנחנו נוריד מחירים, אנחנו נחסל את הלוביסטים, אנחנו נחסל את ההשפעה של הלוביסטים, אנחנו נלחם בקבוצות האינטרסים, אנחנו נביא חופש כלכלי, נביא יוזמה חופשית, נוריד את עול המיסים, נשפר את איכות החינוך דרך רפורמה, במקום זה מה הוא אומר? נפול של נמושות. ואני אומר לך שלדעתי זה מה שיקרה עכשיו. מה הממשלה עכשיו אומרת? לא, עכשיו הם לא אומרים על זה כלום, כי מתעלמים מזה. מתעלמים מזה גם בגלל שאנחנו נמצאים בתוך גל פטריוטי מובן מאליו, כן? גם אני שטוף ברגשות פטריוטיים. אבל יום אחרי, כשהמציאות תקל לכולם בפרצוף, פתאום עובדי ההייטק יראו שהם לא יכולים להרשות את עצמם דירה, יותר עכשיו מאי פעם, החינוך גרוע יותר מאי פעם, המיסים גבוהים יותר מאי פעם, וההצעות מחול מפתות יותר מאי פעם. והם יעזבו. בטח שהם יעזבו. או אחוז מספיק גבוה מהם יעזוב, כדי שההשפעה הכלכלית עלינו תהיה מאוד מאוד רעה. אוקיי. אנחנו לצערי הגענו לסיום, אני כן מרגיש שהתזה הושלמה לי, אני הבנתי, יש לי כאילו דברים פחדתי שלא ייסגרו, ומרגיש לי שהם כן ייסגרו, ואני שמח מזה, אנחנו נראה לי נאלץ לעשות עוד כאלה. אז שוב, ממש תודה. תודה רבה על השיחה, ואני מקווה שלאט לאט נתקן את המצב הזה, כי אם נמשיך ככה, זה לא הולך למקומות טובים. לגמרי. גלעד. תודה רבה. תודה.